בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, אנחנו כאן עם תוכנית הבוקר שלנו בערוץ 20, בוקר טוב עורך דין רן בר יושפט. בוקר נפלא בועז. בוקר נפלא, בוקר של פקקים היו לי ולך גם בכניסה כאן לעיר, בקריית אתא כאן לאולפן שלנו, משום מה, אבל זה חלק מהחיים. זה מראה שאנחנו יוצאים מהקורונה. נכון, חוזרים לשגרה. חוזרים לשגרה, גם לשגרה עם עין של פקקים, אבל אנחנו מעדיפים את זה. לגמרי. על פני כל דבר אחר. תשמע, יש דבר אחד שאנחנו לא מעדיפים, אני בטוח שאתה מסכים איתי. ראית אתמול את ההחלטה הזויה הזאת של בית המשפט עם הנושא של הגיור הרפורמי. עוד מעט אני אשמע את דעתך, אבל אני מניח שאני יודע את דעתך בגדול. אבל תשמע, אני רוצה לומר לך מאיכן מתחילה הזיה, ולמה בגץ מרשה לעצמו לעשות את זה. אני חושב שבגץ היה פחות מתערב עם אנשים כמו בנט, שקד, כולל סמוטריץ', שהיו אז באותה מפלגה, ימינה של הקדנציה הקודמת, וימינה חדש, המפלגות האלה נתנו ידם למתווה משה ניסים. הם, מתווה הגיור של משה ניסים, שהחליט לשנות ולפתוח ולבוא לקראת מה שנקרא, ובעצם הוטטו לבגץ, הנה אנחנו מוכנים לדון במשהו אחר, ברגע שאתה אומר אני מוכן לדון במשהו אחר, אז בגץ דן במשהו אחר. אין בעיה, במקום שדווקא אלה שאמורים להגן על הציונות הדתית ולשמור על כל הערכים הדתיים כאן, הם אלה שנגעו במתווה ניסים. זה נכון שסמוטריץ' היו לו השגות לגבי המתווה, אבל גם הוא התעסק במתווה הזה. זה לא שהוא אמר, אני לא מוכן בכלל לשמוע מזה, לא נוגעים בגיור, יש פה עניינים שהם קשורים להלכה ודברים כאלה, לא פורצים את המדינה. למה? כי בסופו של דבר, אפילו מסתננים כאן יוכלו להתגייר לפי המתווה הזוי הזה. דעתך. אז האמת, לא מפתיע, אני לא מסכים איתך בנושא הזה, מכיוון שהתערבות של בגץ התחילה בשנות ה-60. בשנות ה-60... דיברתי על ההחלטה, לא על ההתערבות. בגץ מתערב תמיד שפונים אליו. לא, אבל בנושאים האלה. זאת אומרת, מה קרה היום? יש קבוצה בישראל שמאוד שמחה. מבחינתה זה מקדם את הערכים שלה, איזה יופי, שמחים וצהלים. ויש קבוצה שהיא לא מרוצה, כי אומרת, מתערבים פה בלב-ליבה של היהדות. ואני חושב ששתי הקבוצות מפספסות את הנקודה, והנקודה היא שהחלטה כזו ערכית לא אמורה להתקבל בבגץ. עכשיו, זה נכון כמובן לגבי כל ההתערבויות של בגץ. אלה שמצדדים בהחלטה של בגץ אומרים, תראו, עברו 15 שנה מאז שהתחילו להתעסק בנושא הזה, והכנסת לא עשתה שום דבר בנושא. ונכון שיש טיפה אמת בטענה הזו, אבל אז מה? התזמון מאוד מאוד תמוע, אגב, ככה טיפה לפני הבחירות, לקדם כזאת החלטה. העניין הוא אחר לחלוטין. היה פסק דין בסוף שנות ה-60, פסק דין האח דניאל, שבו בית המשפט העליון אמר שאדם, למרות שהוא יהודי מבחינה הלכתית, מדובר ביהודי שהתנצר, בית המשפט העליון אמר, למרות שהוא יהודי הלכתית, מכיוון שהוא נראה כמו נוצרי, אנחנו לא מכירים בו כמישהו ששייך לעם ישראל. משהו שיכול לבוא בצורה אינטואיטיבית מאוד מאוד בריאה להרבה אנשים שחיים כאן. אבל זה אומר שבית המשפט העליון נכנס לתוך ההלכה. כי ההלכה אומרת, ישראל אף שחטא ישראל, זאת אומרת, מבחינת היהדות ההלכתית, אין דבר כזה. ברגע שבית המשפט העליון יתערב כאן, כל השאר כבר לא רלוונטי. בסך הכל מה שאנחנו רואים היום, זה המשך של הדבר הזה. בית המשפט מקבל החלטה, שמי שאמור לקבל אותה זה עם ישראל, על ידי הנציגים שלו בכנסת, והוא מחליט לנו בנושאים האלה. אז זה לא רלוונטי אם היה מתווה כזה או מתווה אחר. וזה התחיל הרבה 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 לפני המתווים האלה. אתה דיברת על המתווה של ניסים, מתווה של ניסים. זה הפסק דין הזה התחיל לפני 15 שנה, זאת אומרת, הוא התחיל לפני כן. ולכן השאלה הרבה יותר מהותית כאן, זה האם מותר לבית המשפט בכלל להתערב בנושאים האלה, והתשובה צריכה להיות ברורה, לא. אבל במקום לבוא בטענות לבית המשפט, שזה מה שהמחנה הלאומי עושה כבר, לא יודע מה, 15 שנה. אני לא בא לבטענות לבית המשפט, אני כבר לנבחרי הציבור. כבר נמאס מהדבר הזה, זה כבר תירוץ. עכשיו אני לא אומר, ברור שהבעיה קיימת, ברור שבית המשפט מתערב, היועץ המשפטי מתערב, הם לא בסדר. הבנתי את הבעיה, הבעיה ברורה. אפשר להגיע לפתרון? תיקחו 61 כאלה אצבעות, ותצביעו אחרת, ותחליטו שאתם לא מקבלים את זה. שמעתי בדרך לפה ברדיו את בני בגין, כן, שעכשיו שרץ עם שר, מדבר על זה שגם הוא חושב שפסקת התגברות זה לא כזו מילה גסה, וכן הלאה וכן הלאה. תפסיקו להתנצל כבר, בטח מי שנמצא ימינה מתקווה חדשה. פשוט תעבירו את החוקים האלה. בני בגין אומר את הדברים האלו כי הוא רוצה להוטט לחרדים, אתם רוצים פסקת התגברות, אז גם אנחנו, גם דני דיין עשה את זה אתמול בסיפור המרכזי בערוץ 20. אמרת שזה התזמון של בגץ, כל זה לפני בחירות והכל. תשמע, זה ברור, הרי מנסים לגרום לקרע קצת בין נתניהו לחרדים, לפרק קצת את הבלוק הזה.
כדי לגרום לזעם. דרי גם, השר דרי גם אמר, אנחנו, בדיוק כמו שאמרת, עם 61 אנחנו נתקן את זה, במילים אחרות זה מה שהוא אומר, אנחנו נבוא ונתקן את החוק. זה גם פסקת התגברות, שצריך גם פסקת התגברות מלאה, לא תספיק החורים הזה, כי אז יש רוב שופטים, ומי שמכיר את ה... לא ניכנס עכשיו, כי אתה יודע, רוב שופטים גם פסקת התגברות, נכון? יכולים לשנות. אז זה לפי הפסקה הזאת. זה תלוי מה יחוקקו, אפשר לנסח דברים שונים. אני רוצה לומר לך עוד משהו. תראה, אני לא סיימתי לקרוא את פסק הדין במלואו, אני מניח שרוב האנשים שמדברים על פסק הדין בכלל לא קראו אותו. האמת היא שפסק הדין הוא לא כל כך נורא כמו הכותרות. זאת אומרת, אני מתנגד אליו בצורה הכי חריפה, אני חושב שזה לא בסדר. נורא, נורא, נורא התערבות, אני מדבר. בדיוק. לא, אבל בסוף, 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 מה שקורה שם, זה לא שבית המשפט העליון באמת מכיר בגיור קונסרבטיבי או רפורמי, אלא שמי שתושב ישראל, וגם ככה נמצא כאן, יכול לעבור רק בישראל גיור. זאת אומרת, האמת היא שהוא פחות קטסטרופלי מאיך שמציגים אותו, אבל מעניין, כי אנשים מנסים להציג אותו בתור איזה ניצחון גרנדיוזי וענק ככה לתנועה הרפורמית והקונסרבטיבית. בארצות הברית חוגגים אותו, משונה. ולכן מה שקורה זה שבית המשפט שכח שהוא אמור להיות עצמאי. עצמאי זה אומר לא רק שלא צריכים להפריע לו, שופט לא נעמד לבחירה. כן, אף אחד לא בוחר, לצערנו, לצערי, שופט, אם הוא לא בסדר, אין לי מה לעשות עם זה. אבל בית המשפט אמור להיות גם עצמאי במובן שהוא לא פוליטי. ואם בית המשפט טוב. מקבל החלטות כדי להשיג הון פוליטי, זה קטסטרופה. טוב, אז לדעתי, אתה באמת, כמו שאמרת, לא קראת. בית המשפט כאן התערב בצורה בוטה ופוגע בכל הנושא היהודי בארץ ישראל. היהודי האמיתי על מלא, מה שנקרא. עכשיו, סטייל להגיד על מלא מלא, יהודי מלא מלא. בית המשפט, מה שהוא גרם בעצם, ומה שהוא אומר, שמחר מסתנן, עושה גיור אצל הרפורמים, והם הרי יתנו לו, כי מי אלה הרפורמים? רבים הם בכלל יהודים. איך לא יהודי יכול לגייר ליהדות? זה דבר הזוי. מה שבית המשפט עשה כאן, הוא פרץ את הכל, ועשה את זה בחסות, אני אומר את זה שוב, בחסות ובעידוד, ובעידוד, לא יעזור שום דבר. של בנט, של שקד, של כל אלה שהלכו עם מתווה משה ניסים ונגעו בו, כולל סמוטריץ' וחברו שנמצא איתנו על הקו. נמעניין מה יש לו לומר בנושא הזה, חבר הכנסת, בקרוב אולי, בקרוב, עורך הדין איתמר בן גביר, בוקר טוב. בן גביר? עוד מעט, הוא כנראה שמע סמוטריץ', הוא ברח לנו מהקו. שומע אותנו עכשיו, בוקר טוב. בוקר טוב, אני שומע אותך מצוין, אני לא יודע. יפה. לא, אולי בגץ פחד מהתשובה שלך, אז הוא ישר ככה... תשמע, ההזיה הזאת של ההתערבות של בגץ אתמול עם הנושא הרפורמי, זה לא משנה אם הוא יתערב, כמו שמנשמי שיש פרשנויות, כן בהלכה, לא בהלכה. מחר בגץ יבוא ויגיד לנו, אסור לכתוב על שקיות של אוכל או על מוצרי אוכל כשר, כי ככה בא לו. הוא מתערב בדברים שאסור לו להתערב בהם. ואני אומר שוב, חייבים לומר את זה, חבר מפלגתך, שדן יחד עם הרב דרוקמן במתווה ניסים, במקום להגיד אני לא דן בדברים האלה, הוא חלק מאלה שאשמים בכך שבגץ הבין שיש פרצה ואפשר לגעת בזה. אני אגיד לך בו, אז אני רואה את הדברים בצורה הרבה הרבה יותר עקרונית ואידיאולוגית. חכה שנייה עם הנושא, אפשר לדבר על הנושא מכאן ועד הודעה חדשה. אבל יש כאן, ואתה אמרת נכון, הסיפור כאן זה בית המשפט העליון. יש דעה כזאת ויש דעה אחרת, אבל הסיפור כאן זה בית המשפט שמרשה לעצמו לצפצף על הכנסת, לצפצף על הנבחרים, לצפצף על מדינת ישראל, וכמו שאנחנו יודעים, פעם הם פסקו בענייני פינוי היישובים, פעם הרב הצבאי הראשי מותר לו לומר ואסור לו לומר, והיום כבר הם הפכו להיות כולם הרבנים הראשיים למדינת ישראל, והם מתחילים לקבוע איזה גיור נכון ואיזה גיור לא נכון. ואתה יודע מה אמרת, הפוליטיקאים אשמים, אני מסכים איתך, כל הפוליטיקאים כולל נתניהו השמים. שמינה את משה ניסים, כולל נתניהו, כולל סמוטריץ', רגע, איתמר, כולל בנט, כולל שקד. במילים אחרות, מי שגרם לבגץ להעביר את ההחלטה הזאת, זה הימין ובעיקר ראש הממשלה והציונות הדתית. כל אלה שמספרים לנו תמיד ההפך. הם האשמים. אבל יותר מכך, בוא, אני הולך איתך הרבה הרבה יותר מזה. מי שאשם זה מי שלא שינה את המערכת המשפטית, זה מי שלא עושה רפורמה, זה מי שבסופו של דבר מדבר אולי כמה חשוב משילות וכל מיני דברים כאלה, אבל בסוף בזמן המעניתה את החוקים הכי פשוטים, את הדברים הכי פשוטים שיאפשרו באמת לגוון את ההרכב של בגעת.
עם אג'נדה ציונית ויהודית, עם אומץ לב וכל הדברים האלה, זה לא עושים אותם, ולכן האשמה היא על הפוליטיקאים. עכשיו דווקא סמוטריץ', ואני לא צריך להיות, אתה יודע, הסנגור שלו, יש לו מספיק סנגורים והוא יודע לדבר בפני עצמו, אבל דווקא הוא, לאורך כל השנים האחרונות, אני חושב הוא בין היחידים שכן מנסה לשנות את המערכת המשפטית. די, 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 די. תגיד לי, אתה היית יושב בממשלה, אתה היית יושב בממשלה שהייתה מפנה נגיד בתים מחברון, אתה היית נשאר בה? לא. אז הוא היה צריך לקום באותו רגע שדנו בזה ולהגיד, אני לא ממשיך במפלגה. די עם הסיסמאות, אתה יודע, אני שומע גם אתכם, בוא, ואתה יודע שאני מפרגן תמיד, אבל צריך לשים את הדברים על השולחן. אתם באים ואומרים על בנט כל הזמן, זה לא משנה מה הוא יחליט בסוף, אבל עצם זה שהוא לא אומר שהוא פוסל את שבע במפלגת העבודה, וזה שהוא לא פוסל את מפלגת העבודה בגלל זה, וזה שהוא לא פוסל את השמאל, מספיק האמירה הזאת, זה כבר גרוע. תסכים איתי שזה מה שאתם אומרים, גם אני אומר את זה אגב. נכון, גם, נכון, נכון. אבל נכון. גם... אבל גם סמוטריץ' וחבריהם, בעצם זה שלא אמרו, אנחנו לא מוכנים לשבת עם משה ניסים, אנחנו לא מוכנים לקבל מתווה. מה, מה הוא מוכן שיגעו לו בשבת? מה, ההלכה השתנתה פתאום? מה, משה ניסים הוא הרב משה ניסים, פוסק הדור, פוסק ההלכה, מה, הוא מבין יותר מהרבנים? מה קורה פה? הרי איפה סמוטריץ', הרי אתה אומר סמוטריץ' ניסה לשנות? לא, רגע, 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 אבל... ממה שאני יודע, תראה, שנייה. אבל עזוב ממה שאתה יודע, אני מקריא לך ממה ש... לא, לא, ממה שאני יודע. אבל רגע, איתמר, איתמר, רגע, רגע. שוואי, אתה יודע שאני עצבני קשה לעצמי, לא תחסום שור במישהו. תקשיב. תן לי להשחיל מילה. אבל רגע, תן לי לקרוא לך משהו. בצלאל סמוטריץ' כותב, כותב. הוא מדבר על אחת העיתונאיות שכתבה משהו, והוא שואל אותה מאיפה הבאת הקשקוש הזה, כך הוא כותב אתמול. אני מצטט את בצלאל סמוטריץ'. כשישבתי עשרות שעות על מתווה ניסים, גם עם הרב דרוקמן, כדי לגבש הערות ותיקונים מוסכמים עליו. פוסק הדור, אתם כולכם נהייתם שמה. מוסכמים, ישבתי, תיקונים, לא יושבים על דברים כאלה, אין, אף אחד לא מתערב. בוא, אז אחי, אם הנה אתה עושה כדי לחוות בי, זה נחמד, אבל יש מספיק שמול... לא צריך לעשות עבודה. אם אתה הילדת אותי כדי לשמוע אותי, אז בוא תשמע אותי, אני הייתי שם. גם להשמיע. אני ישבתי שם, אני ישבתי בממשלה באותה תקופה, אני ישבתי בקבלת ההחלטות. תזכור עם מי אתה מדבר, בואי נה, ריבונו של עולם, אתה כבר התחלת, כאילו אני עושבתי כבר... נו, ובוא תסביר לי, אז בוא תסביר לי את הסתירה הזאת. בוא נדבר עם ימית, אני שומע את בצלאל סמוטריץ' היום, ואני יודע שבצלאל אומר את זה בצורה מפורשת, הוא שותף לרצון שלי, שים לב, לתקן את חוק השבות, כך שיוכר רק גיור קל, זה לא אנחנו המצאנו את הסיפור, אלא מי שדרש את זה בזמנו, היה הרבי מלובביץ', שקרא ללא ארץ לתקן את חוק מי הוא יהודי, וכולם מכירים את הדבר הזה. ואני חושב יחד עם פסקת התגברות רחבה ויחד עם שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים, סותם כאן את כל הפרצות. אני לא יכול להעיד מה בצלאל עשה או לא עשה ואיזה החלטות הוא קיבל בעבר או לא קיבל, אבל אני כן יודע שהוא שותף מלא מלא לרצון שלי לתקן כאן את חוק השבות וללכת למהלך שישנה את המציאות, גם המציאות הזאת שבית המשפט העליון מתערב, אגב זה רק בגיורים, זה רק בגיורים, הם מתערבים בכל דבר שאפשר, הם מתערבים כאילו אין טעם בבחירות, והמפלגה היחידה שאתה תוקף אותה, כן, את הציונות הדתית, המפלגה היחידה ששמה על המדף רפורמה בעולם המשפט, עם תיקון חוק מי הוא יהודי, זה רק אנחנו. הלו, הלו, אם, לא הבנת, אם לא הבנת לא נכון ובוא נעשה סדר, אני תקפתי את ימינה בנושא הזה ואת ראש הממשלה. המפלגה של הציונות הדתית לא הייתה קיימת בעניין הזה, אבל גם סמוטריץ', נכון, כי סמוטריץ' היה חלק, הוא דן במתווה ניסים. כשאתה אומר לבגץ, כשאתה בא לבגץ, ואתה אומר לבגץ, תשמעו, אנחנו לא מקבלים את מה שאומרים, אבל אנחנו מוכנים למתווה חדש. ברגע שאתה נותן את הפתח הזה, אנחנו מוכנים ל... אין, תגיד לי, מה אתה מוכן למשל לאיזה פתח בשבת? לא, יש לא, איזה לא, משהו לא, ש... אז אין פתחים! אתה הרי, שנינו יודעים, איתמר, שנינו יודעים שאתה לא היית יושב על מתווה משה ניסים. מסכים איתי? נכון. יפה, אז אני אתן לו שאלה שלי, מה אתה רוצה? לא. אני איתה כמו שאני אומר. רן יושב פה בשקט, הוא רוצה לאכול אותנו, כן? לא, אני... כאילו אני ישבתי, רגע, משפט, כאילו אני ישבתי שם. אני הרי החלום שלי זה להיות ה-61 של נתניהו. אני החלום שלי שכל הסוגיות האלה יגיעו לפתחי. ואתה יודע היטב מה עמדתי. ואיפה אני בא, ולאן אני... לכן אני מעלה אותך. עכשיו זה גם הוא מצוין. בסדר,
כן, רן. אני לא מסכים איתכם שהסוגיה זה מפלגת ימינה ובנט שקד ונתניהו. כאילו, אפשר לחשוב שהם אלה שדחפו את האג'נדה הזו. השאלה היא שאלה אחרת. בוא נניח שבן גביר מחליט שמחר אחרי שהוא יהיה חבר כנסת, הוא מחליט שהוא הולך להיות שופט בית משפט עליון, ונוסיף אליו עוד כמה אנשים כמו, והם היו דנים באותו תיק. יכול להיות שהם היו מקבלים החלטה שונה. יכול להיות. ואז אם הם היו מקבלים החלטה שונה, מעניין אותי איך השמאל היה מגיב. השמאל היה אומר, מה פתאום, איזה התערבות, זה לא דמוקרטי וכן הלאה. וזו השאלה. לא המתווה הזה או המתווה האחר. השאלה היא מי אמור לקבל את ההחלטה. אתה מדבר בועז על מתווה שאפשר לא להסכים איתו, לגיטימי לגמרי, אבל מתווה שמי שאמור לקבל אותו זה נבחרי ציבור, זה לא הפתח של בגץ. בגץ דן בנושא הזה 15 שנה. מה שאני אומר, זה בדיוק הנקודה הזאת שבמקום לשבת על מתווה משה ניסים, היו צריכים לשבת, אני יודע, על מתווה בן גביר, סתם שם קוד, כשבגץ בכלל לא יכול לדון. אבל מה זה היה משנה? כשבגץ בכלל לא יכול לדון בנושאים כאלה. או, וזו הנקודה. בדיוק, זו הנקודה, ולכן זה לא משנה איזה מתווה אתה היית שם. היית שם את המתווה הכי קריטי שאפשר, ובגץ היה פוסל. תנו לי לאכזב אתכם. גם אם מחר בבוקר ממשלה תקום ותגיד, רגע, אז בגץ לא יכול. יבואו שופטי בגץ ויגידו, זה לא חוקתי. וברגע שזה לא חוקתי, אנחנו פוסלים את זה. לפי דעתי, הפתרון, הכל נכון, הכל נכון. לא צריך לשבת ולדבר על דברים כאלה, ותקן את חוק השבות, וצריך לעשות פסקת התגברות, הרבה הרבה דברים נכונים, אבל יש משהו שבעיניי הוא הכי חשוב, ובועז, אני אורח את זה אתמול, לא שלשום, אני כבר כמה שנים, נדמה לי שמהרגע הראשון שאתה התחלת לרעיין אותי, אני אמרתי לך, וזה המשפט הראשון. אם רוצים רפורמה משפטית, אי אפשר לא לשנות את ההרכב. זה לא יעזור. צודק ב-100%, 100%. יחוקקו חוקים ויבואו ויגידו, הנה יש לנו חוק א', הנה יש לנו חוק ב', הרי בגץ יבוא בסוף ויגיד, אין לחוקים האלה תוקף. זה צריך להתחיל מהיסוד, למנות שופטים עם אג'נדה יהודית ציונית. אתה יודע, היה אדם, שופט עד לא מזמן הוא פרש, לצערי באמת, אחד השופטים, הוא לא אחד השופטים, השופט הכי טוב במדינת ישראל, קראו לו משה דרורי. משה דרורי, סגן נשיא בית משפט מחוזי, שופט מאוד מאוד מוכשר, היה צריך להגיע לעליון. הוא כותב פסקי דין שהבסיס שלהם זה המשפט העברי. הבסיס שלהם זה היהדות כמו שצריך להיות. אתם יודעים, לשופט הזה עשו סיכול ממוקד, ואמרו, הוא לא יהיה בבית משפט העליון, על גופתם המתה, מה שנקרא, של כל אלה שהתנגדו לו. ואני אומר לכם, חברים, אנחנו צריכים הרבה משה דרורי בבית המשפט העליון, אנחנו צריכים שופטים עם אומץ בבית המשפט העליון, וברגע שזה יהיה, אז הם יבינו אולי את הדבר הראשון, אז לא עבדתי אידיאולוגיה בכלל, אלא התפיסה ששופט צריך לשפוט ולא להיות נבחר ציבור. שופט לא אמור להתעסק לא בעניינים של גיורים, ולא בעניינים של מה הרב הצבאי הראשי אומר, וגם לא בעניינים של אידיאולוגיה כזאת או אחרת. בכלל לא בחוקים, הוא בכלל לא צריך להתעסק בחוקים. הוא צריך לפרש חוקים, הוא צריך ליישב סכסוכים, אבל הוא לא צריך לקבוע חוקים ולחוקק חוקים ולבטל חוקים, ולהחליט אם חוקים הם נכונים או לא נכונים. ולגרום לנו להתעצבן בבוקר גם, כן. ואני אומר לכם, וזה ההבדל בינינו אגב, בין הציונות הדתית, רן כאן אמר, אתם מאשים את ימינה. לא, אנחנו לא מאשימים את ימינה. זה לא הסיפור של ימינה. הבעיה היא שגם ימינה. אני בוודאי מאשים, על מה אתה מדבר? איתמר, תגיד לי, מי נתן את הכותל, רחבה בכותל הרפורמים? סבתא שלי או בנט? מי נתן? מה אתם מבלבלים את המוח? בועז, בנט הוא לא רפורמי. יש לי הרבה ביקורת על בנט. מה זה קשור? אני אמרתי שהוא רפורמי? לא, בסדר, לא בסדר, כי אני שומע אנשים שאומרים לי, תשמע, בנט רפורמי, בנט זה בנט. יש לי מלא ביקורת על בנט. הרבה הרבה ביקורת בנושא הזה על בנט. אבל אתם יודעים מה הבעיה המרכזית שלי עם בנט רן ועם הילד שקד, שהם היו שם. הם היו בתפקידים הכי חשובים במדינת ישראל, וברגע האמת הם לא עצרו את המפות. לא רק שלא עצרו, דחפו. אני מצטער, אני לא מסכים איתכם בכלל. לא מסכים איתכם בכלל. לצערי, הם לא רק תקנו, הם מזיק. חבר'ה, לפני שאילת שקד הייתה שרת המשפטים, הימין שכח שמשרד המשפטים זה מקום חשוב. בואו, לפני אילת שקד הייתה שם ציפי לבני. תעשו לי טובה. אם מישהו עורר את הציבור ואמר, חבר'ה, שים לב, מה נובע? ויש לך את אלכס שטיין. אגב, כשחיפשו שופטים שמרנים, דרורי זה באמת נתת דוגמה מעולה, כי דרורי באמת יש לו המון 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 זכויות. הוא לא המקרה היחיד, אגב, גם רות גביזון עליה השלום אמרו שהיא לא יכולה להיות שופטת בבית המשפט העליון, כי מה שנקרא, יש לה אג'נדה. ולא צריך לחשוד שהיא כל כך ימינה, כן? היא פשוט לשרה קו עם השמאל של בית המשפט העליון. אבל כשחיפשו שופטים שמרנים שהם יהיו איכותיים ומתאימים לבית המשפט העליון,
בוא נודה על האמת, היה קשה למצוא, מכיוון שהימין שכח ממערכת המשפט עד לפני 15 שנה. הימין לא התעסק בכלל במערכת המשפט, הוא התעלם ממנה. הוא חשב שהוא התעסק בדברים אחרים, ובינתיים השמאל השתלט את החלוטין. כמה שופטים... בגביר, אני זוכר אותך... שנייה אחת, אני זוכר אותך כשהייתי מתמחה בלשכה המשפטית של הכנסת, ואתה היית עוזר שם בלימודי המשפטים, אני זוכר את התחילה של התהליך הזה. בית המשפט העליון היום מורכב כולו משופטים, בוגרי האוניברסיטה העברית, שמאלנים, אשכנזים, סוציאליסטים, הכל, והימין לא נמצא שם, ולכן אני מסכים איתך עם זה שאמרת צריך לשנות את שיטת מינוי השופטים ולהכניס לשם שופטים אחרים. מי שבכלל התעורר בנושא הזה, אני חושב שזו הייתה אילת שקד, קשה לחשוב על שרת משפטים כמו ציפי לבני למשל, שמיטה מישהו יותר שמרני שם. כן, הילד שקט, פרגנתי בגדול. אני רק אומר לך דבר כזה, וזה הטעות שלך. הסיפור כאן זה לא שייך קשה למצוא שופטים שמרנים או לא. הסיפור כאן הוא סיפור אחר. הסיפור כאן הוא שלפי השיטה הקיימת, גם אם תמצא 1,000 שופטים שמרנים, על כל שופט שמרן שאתה ממנה, אתה צריך למנות 3-4 אקטיביסטים. ככה זה עובד. ככה זה עובד. משום לא, זה אני מסכים איתך. העליון, בוועדה למינוי שופטים יש כוח בלתי מוגבל, ולכן כאשר... אנחנו מסכימים. ויש לה זכויות, היא באה למנות את אלכס שטיין, שאני חושב שאגב שהוא שופט מצוין, שופט מצוין, אז באו אליו ואמרו לה, אין בעיה, אתם אני את שטיין, אבל על כל אלכס שטיין אחד, אנחנו נכניס את ג'ורג' קארה, ונכניס שופט פלוני, ונכניס שופט אלמוני, וזה מה שאני זועק כבר כל כך הרבה שנים. הבעיה היא בשיטה, כי השיטה, וזה לצערי אני אומר, הילד לא שינתה אותה, כי זאת הילד, אגב, זה הדבר, הילד היא... זה לא כי זאת הילד, זה כי כך לא נתנגד, זה לא נכון, זה כי כך לא נתנגד. היא אחת שרוצה לעשות שינוי, אבל אתה יודע, להתקדם במטרים. אני חושב שההתקדמות כאן צריכה להיות לגמרי שונה. אגב, זה בדיוק העניין, למה אני חושב שאנחנו היום נמצאים במציאות שהיא כל כך חשובה. יש לנו הזדמנות להיות הגוש ללירה. יש לנו הזדמנות להיות על חודה של הציונות הדתית. ואני חושב שהפעם יגמרו התירוצים, הרי כל השנים אמרו לנו, ואמרו לנו באמת, נתניהו אמר, אני רוצה לשנות, אבל יש לי את כחלון, אני רוצה לשנות, אבל יש לי את בני גנץ. היום, אם אנחנו נהיה אלה שעל חודם תיקבע הממשלה הבאה, ובעזרת השם אני מקווה שזה מה שיקרה, זה תלוי בציבור, זה תלוי, ואני מקווה שיצביעו לנו המון אנשים, אז זו תהיה הזדמנות אמיתית להביא שינוי בשיטה. איתמר ורן, תרשו לי עכשיו לומר משהו. אני גם מקשיב לכם בקשב רב, אתם רואים, לא התערבתי בדקות האחרונות, ואני חייב לומר עכשיו משהו. תשמעו, אני מעולם, ואפשר לבדוק אותי אחורה, לא אמרתי למי אני מצביע, ואני מצעיר ברגע זה שבעקבות בגץ הגיור וכל מה שקורה, אני מתכוון לתת את קולי ולהצביע למפלגת הציונות הדתית. נמאס לי מכל הנושא הזה של הרס המדינה. אני הולך לצעיר עכשיו בכל מקום, טוויטר, כל מקום, אני, הנה, מודיע לראשונה, וואו. אני מצביע לציונות הדתית, נמאס וואו. לי מכל מה שקורה וואו. במדינה הזאת, כל הערס, כל הרצון הזה של הניסיון, מחר מסתננים, כן מסתננים יבואו להצביע בבחירות וישפיעו על מה שקורה כאן, זה נמאס. אם יש אפשרות קטנה עכשיו לשינוי, זה שהמפלגה הזאת תיכנס על מלא מלא, בלי משחקים, בלי ליד אחוז החסימה, בלי. זו מפלגה יחידה שבאמת אולי יכולה להשפיע מימין על הליכוד וראש הממשלה בנימין נתניהו גם בנושאים האלה. ואני מודיע עכשיו, מצהיר, אני הולך להצביע לציונות הדתית. אמרתי בחיים שאני לא אעשה דברים כאלה בשידור, אני לא אגיד מה דעתי, כי אני יודע שיש כאלה שעוקבים ומסתכלים וזה משפיע. אני מתכוון להצביע לציונות הדתית. למה? כי נמאס לי מארס המדינה, ואני צריך שחקנים שלא רואים ממטר ובאים ומשנים, ואני מאמין שזו האפשרות היחידה כרגע. וואו, קודם כל... לפחות היית גם מפרגן לאורך הדין שמחה רוטמן על הדרך. אני ממש שמח לשמוע את הדברים, זה מאוד חשוב שאדם כמו בועז, שבאמת יש כל כך הרבה אנשים שמאזינים ושומעים ומעריכים את הדברים שלו, אומר עמדה כאן מפורשת. אני מקווה רק שנצדיק את האמון הזה, אני באמת באמת הולך לשם כדי לשנות, ולא בוא, אז אל תדאג. כמובן שאנחנו נבדוק אתכם, איתמר, אנחנו בודקים את כולם, אבל שוב, אני אומר וחוזר, לא יכול להיות שבמדינת היהודים, אנשים איבדו כאן את החיים שלהם בשביל המדינה הזאת, דם נשפך כאן על האדמה הזאת, ומגיעים ושופכים, ממשיכים לשפוך את הדם שלנו על ידי החלטות, שלא יהודים פתאום יהיו יהודים, אז בשביל מה אנחנו נלחמים כאן? אני בעקבות בגץ הגיור מודיע שוב,
בעקבות בגץ הגיור הרפורמי, אצביע לציונות הדתית, נקודה. טוב, אני שמח לשמוע, ובעזרת השם, אני מקווה שאנחנו באמת נצליח את האמון הזה, ונצליח. חברים, ההצלחה שלנו תהיה הצלחה של כל מדינת ישראל. אני מאמין שסוף סוף הימין יהיה ימין. כל כך הרבה פעמים מצביעים ל-X ומצביעים ל-Y, באמת בלי להזכיר שמות, בלי לפגוע באף אחד. אבל בסוף אתה לא מקבל את מה שאתה רוצה. וכל הזמן ספרים לך סיפורים, אני מקווה שהפעם הימין לא מפספס, לא יפספס את ההזדמנות. זו הזדמנות באמת אחת לדור. נקווה מאוד, ואני יודע שיש לי עכשיו טייטל עליי עד אחר הבחירות, אני גאה בטייטל הזה. אנחנו נצא ל... תודה רבה, עורך דין איתמר בן גביר, מקווה שתיכנסו לכנסת ותעשו שם שינויים, כי באמת נמאס לנו. אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נעשה פרשנות, יערה זרת, כל הדברים מסביב, מיד. בוקר טוב ישראל, חזרנו, יש לי טייטל, גמרנו, לא יעזור עכשיו, אי אפשר לחזור אחורה, ולא רוצה לחזור אחורה. אני רוצה לחזור אחורה לשנות ה-80, רן, לשנים האלה שהיינו יותר, אתה יודע, שחייל עומד, עמד בטרמפיאדה, ונסע בטרמפים והכל היה בסדר, היום אפילו אסור לו, לעמוד בטרמפיאדה אסור לחיילים לעלות על טרמפים בכלל. הלכנו אחורה, בהרבה עניינים, אתה יודע, עם כל הכבוד, הלכנו אחורה בהרבה עניינים, והגיע הזמן להחזיר, זה רק סימפטום של כל המחלה הזאת, של החשש שלנו מכל דבר, הבגץ הזה שמנהל אותנו, זה הכל קשור בהכל, הכל פה קשור בהכל, כי אין לך, כי בגץ אם הוא לא נותן לך לתת הרתעה כמו שצריך, אז גם הם מרימים ראש, זה פוגע בביטחון, הכל בסופו של דבר זה אותו סיפור. זה לא בדיוק שהכל קשור בהכל, זה הכל זה בגץ, כלומר הכל זה ההתערבות המשפטית, ואתה יכול לראות את זה בהרבה אנשים שבהיסטוריה שלהם היו, כאילו שתהיה קצת יותר אופטימי, אנשים שהיו במקור יותר שייכים לגוש השמאל, ובגלל שהם ראו שבגץ מתערב ומתערב להם עוד ועוד ונוגס להם בתחומי חיים, עברו להיות בצד הימני של המפה הפוליטית. כי כמו שאתה אמרת, זה נכנס גם לביטחון, אז בן אדם שהיה שמאל, אבל היה ביטחוניסט, ופתאום בגץ נוגס לו בכל מיני דברים, אומר, היי, מה זה ההתערבות הזו? מישהו שהיה שמאל בנושאים כאלה ואחרים, ופתאום עברה לגור בדרום תל אביב, וראתה שבגץ לא מאפשר לחיות שם, עוברת לגוש הימין, איזה דוקטור להיסטוריה שפתאום רואה שבגץ מתחיל להתערב לו ולהגיד לו מה זה דמוקרטיה, עובר לגוש הימין, מכיוון שבגץ נכנס לכל תחום בחיים שלנו, וזו הבעיה. ועוד משפט אחד אם אפשר על הדיון שהיה לנו קודם, מה ההבדל בין שופט, ממש קצר, מה ההבדל בין שופט שמרן ימני לשופט שמאלני? שופט ימני, מה הוא עושה? פוסק על פי החוק. זו הבקשה הרדיקלית של הימין בישראל, שהשופט מה יעשה? יפסוק על פי החוק ולא ימציא חוקים בעצמו. כן. טוב, רק נאמר לפני, קודם כל בוקר טוב ליערה זרת שנמצאת איתנו על הקו, פרשנית מספר אחת בישראל, בוקר טוב, בוקר טוב, זה פרגון שני, שלישי גלידה, גלידה בחורף, זה נסתדר, אולי באילת אפשר גלידה, טוב, זה בדיחה פנימית. בכל מקרה, רק לפני שאני מתחיל איתך, מאיר מלכה כותב, בוא, זה לא הזמן לעשות מה שאתה עושה עכשיו, אתה פוגע, מחליש את נתניהו, את ביבי, אדוני היקר, הצבעה לציונות הדתית, זו הצבעה לנתניהו, זה הולך ביחד, אין פה משחקים, וכל מי שמתלבט, אני היום קיבלתי את ההחלטה שלי בעקבות הפסיקה הזו של בגץ, אז יערה זרת, קודם כל משפט אחד על ההחלטות האלה של בגץ. עכשיו שיש לי רוצה שאני אגיד לך למי אני מצביע. לא, אני יודע למי את מצביע, זה לא משנה לי, כן. אבל אנחנו בסופו של דבר מתרכזים לאותו נחל. מי שהצבעתי בבחירות האחרונות, ואלה שלפני, זה ברשת, זה לא... אני עשיתי שינוי היום, כן. תראו, הסיפור פה שבגץ, כל פעם אנחנו מדברים על זה, הוא ממש שחקן פוליטי מלא מלא, הוא לוקח חלק במשחק הפוליטי, הוא מתערב, וההחלטה, גם השופט... ברח לשמוע, אומר את זה, את הדבר הזה, שלמה בעת הזו, למה עכשיו לעשות את... דוד מינץ? על מי את... לא, מינץ, על ההחלטה של אתמול, אוקיי. לא, כל יום יש החלטות, הם כל יום מקבלים משהו, כן. ברח לי השם, יש לי פוגלמן בראש, בגלל ועדת הבחירות, אבל זה לא פוגלמן. תכף אני אזכר, סולברג, השופט סולברג. סולברג, בדיוק. השופט סולברג, קודם את זה אתמול בהחלטה שלו, למה בעת הזו. הסיפור שהם ממש הפכו להיות שחקן פוליטי מלא מלא, והם לוקחים, בג"ץ מחליט בסוגיות הרות גורל בחברה הישראלית, שהוא לא צריך בכלל להתערב בהם.
אתה יודע, אני כבר מדברת על זכות העמידה שנמתחה ונמתחה, הוא היה צריך לזרוק את העתירה הזאת מכל המדרגות. עכשיו, הם באים שם גם בטענות למחוקק. למה 15 שנה המחוקק לא עשה שום דבר? שזו גם שאלה שצריך לעלות. הרי בג"ץ נכנס בוואקום של עוזת היד של נבחרי הציבור. וזו אכן שאלה שצריך לעלות. למה נבחרי הציבור שלנו כל הזמן את הדברים האלה דוחים? נזכיר חוק הגיוס, כן? בחירות 2019 באו בגלל חוק הגיוס. אז צריך להזכיר את הדברים האלה. אבל בסופו של יום, באמת בג"ץ, פה אנחנו רואים כמה הוא מנסה לנהל את המדינה. איך ברגע אחד בג"ץ יכול לקחת החלטה על עניין שהוא כל כך מהותי במדינת ישראל? ולהכשיר פה, אתה יודע, כי הוא יכול, אבל למעשה אנחנו מסתכלים על זה, מה? זה הפיכת ישראל למדינת כלל אזרחיה, כלומר אני לא יכולה, אין לי דרך אחרת להסתכל על זה. כל אחד שעכשיו רוצה, כל מי שרוצה את כל הטוב שהמדינה הזאת מציעה, והמדינה הזאת מציעה המון טוב, מדינת ישראל שופעת בטוב. אני אפילו לא מדברת על הכלכלה החזקה, על החיסונים, האיכות חיים פה היא באמת טובה, לרוב אזרחי מדינת ישראל, כלומר רובנו נהנים מאיכות החיים הזאת, וכל אחד שירצה, יכול לעשות איזה משהו ככה, אתם יודעים, איזה שעטנז כזה, כי כל מה שבג"ץ מכיר בו אז הוא יהודי, ולענות לארץ ישראל זה בחוק השבות. רגע, אני שנייה, אני עוצר. אני איתכם באג'נדה לחלוטין, אבל אתם חייבים לדייק פה. הפסק דין הזה שאני לחלוטין מתנגד אליו, הוא לא מאפשר לגיור רפורמי בארצות הברית. הוא מאפשר גיור רפורמי לתושב שנמצא בישראל. זה לא אומר שזה בסדר בעיניי. אני רק אומר, זה לא אומר שמחר יגיעו מיליון אנשים מערב הסעודית לישראל. פותחו את הדלת, נפתח הצוהר. אבל פרשת את הדלת. לא, אני נגד, רק תדייקו אבל. אני מאוד מדויקת. בוא ניקח את זה לעניין המסתננים. אמרנו, יש פה חומה, המסתננים לא ייכנסו. אבל מה מסתננים הכי הרבה? תנאים טובים. תנאים טובים, נכון. ברגע שאתה נותן להם מטבות, ברגע שאתה נותן להם, ברגע שאתה אומר להם, אתה נותן להם דברים שהם לא יקבלו במקום אחר, אז הם יבואו דרך המטוס, הם יבואו דרך מתחת לאדמה, יבואו בכל מקום. ומה שבג"ץ עושה פה כרגע, זה נותן, הוא משנה פה את כל התפיסה במדינת ישראל לגבי חוק השבות והיהדות, והוא נותן את הפרצה. אז מה, אתה רוצה שנדבר על זה, שמה הולך להיות בהמשך, בתור, בבגצים הבאים? כלומר, זה ברור מה הולך להיות, זה ברור לאן... ברור, ואני איתכם, אבל אני איתכם, אבל שנייה אחת כדור הרגעה, מסתנן הוא לא תושב. אני נגד הפסיקה של בג"ץ, אני חושב שהיא התערבות חריפה וחצופה, ואני מחכה שהמחוקק יטפל בזה, ואני מחכה שיגרשו את המסתננים. אני רק אומר, למרות הפסיקה שאני ממש מתנגד לה, וחושב שהיא חצופה ובתזמון לא ראוי, אני רק אומר מה היא אומרת. היא אומרת משהו אחר ממה שאתם מציינים, כי המסתנן לא יכול להתגייר רפורמי. יש לי שאלה. רן, זה נקודה חשובה שאתה מעלה. יש לי שאלה. מגיע לפה, אתה יודע, היום כל מי שרוצה להגיע למדינת ישראל, השיטה היא מאוד פשוטה. אתה מגיע, אתה מעלים את האשרת כניסה שלך ואתה נשאר בארץ ישראל. זו השיטה מאוד פשוטה. אין לך זה הגירה, אין לך כלום. אתה יכול ברמה מסוימת, ואנחנו גם זוכרים את כל הפסיקות של בג"ץ, גם בעניין של מי שמאוים במדינה שלו ופליט וכל הדברים האלה. נכון. אם אתה מקבל פה בסופו של דבר, אתה נשאר במדינת ישראל, נשאר 10 שנים, 15 שנה, תראה מה קורה עכשיו עם קמפיין הילדים וכו' וכו'. האם בסופו של דבר, אתה, אותו אחד שנכנס לפה זר, יוכל לעבור גיור, אנחנו מדברים על עכשיו, על 2020, מדברים על 2021, מדברים על עוד 10 שנים. האם אותם אנשים יוכלו בשלב מסוים לעבור גיור ולהגיד, אני פה כבר 10 שנים, עברתי גיור לפני 10 שנים, אני רוצה להיות מוכר כיהודי? וראייה קדימה. אני שואלת אותך את השאלה הזאת. אני מסכים איתך, רק, לא, הם לא יכלו לעבור, הם לא יכלו... אני מבינה מה פסיקת בג"ץ אומרת, אבל אני מסתכלת 20 שנה קדימה, מה זה עלול ליצור פה. אני מסכים איתך, זה יעשה קטסטרופה, לכן אני מתנגד, אני לא חלוק עלייך ברצונות. כן. אני מסכים איתך, זה נורא והיום, זה עוד שלב בהרס, מבחינתי בהרס מדינת ישראל, כמדינת הלאום של העם היהודי. אני רק אומר, זה עוד רגל אחת קטנה ולא איזה בולדוזר שהביאו עכשיו, והבעיה האמיתית היא זה שצריכים להגיד שבג"ץ לא מתערב, לא שהוא לא מתערב בנקודה כזו או אחרת, כי הרי גם בג"ץ לא מאפשר לגרש את המסתננים, שזה עוד יותר מפריע לי. כן, לא, וגם יש לך את מה שהיה עם ברית המילה, ואתה יודע, מי שמאוים במדינה שלו וכו'. נכון. מה שבג"ץ עושה פה עם המסתננים, אנחנו רואים את זה באמת צעד אחר צעד. עכשיו, למה אני מדברת על מדינת חוק, כל אזרחיה, וביטול חוק השבות? תראה,
בסופו של דבר, אם אנחנו נאפשר עם מדינת ישראל, ואנחנו עדיין רחוקים משם, בסדר? אתה אומר צפירת הרגעה, צפירת הרגעה, אנחנו רחוקים משם. אבל אם אנחנו נאפשר לבגץ להמשיך להשתולל כמו שהוא משתולל, חוק השבות עוד 20-30 שנה תהיה עוד מתה. ואם אנחנו מסתכלים היום על הרדיקלים בשמאל, רדיקלים בשמאל, שאנחנו נדבר איתם על חוק השבות, ואנחנו, מה שנקרא, נדחוק אותם לפינה, האם לעשות איזשהו שינויים בחוק השבות, בסוף אתה תקבל את התשובה, כן, אולי, אבל למה לא? וזה כבר קיים בתוך השמאל. כי חוק השבות מבחינתם זה משהו גזעני, לא שוויוני, שאגב, חוק השבות הוא דבר לא שוויוני, בגלל זה המדינה היהודית הזאת קיימת. בוא נתקדם, מצינו קצת. ראית אתמול את הסרטון שהפיצו על הילד שקד? לא התרגשתי בכלל מכל הסיפור הזה, מה דעתך, אבל... מה, לא יודעת, תשמע, קודם כל... אולי תספרי קודם לצופים שלנו במה מדובר, מי שלא יודע, כן. הופץ סרטון של הילד שקד שרה, לא מחמיא, בוא נגיד, חומר גלם, משהו כזה צחקני. בסדר, אני מזייף יותר ממנה, אני אפילו לא יעז להקליט. כל הכבוד זה שהיא מקליטה גם. אבל מה עומד מאחורי זה? הם טוענים שזה מפלגה הפיצה את זה. רגע, בוא, אז רק צריך להגיד, זה הוקלט ליום למודעות נגד אלימות נשים, וזו מטרה מבורכת, וכל הכבוד לילד שקד בעניין הזה, אבל... לגמרי. מה שהיה מוזר לי שאתמול... היא פרסמה פוסט והודעה שהפיצה שמפלגה אחרת עומדת מאחורי הסרטון הזה. ומה אני אגיד לך, אני מסתכלת ומתחילה לדבר עם חברי כנסת, ומתחילה לדבר עם כל מיני גורמים, אתה יודע, גם במפלגות אחרות, ואני מנסה לברר מי הפיץ את הסרטון הזה. אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע. ילד שקד, מפלגת ימינה, משהו, מי מפלגה אחרת בהפצה סרטון. אז מה? למה את רומזת? אני רומזת, ואני אתנצל אם אני טועה בעניין הזה, אני חושבת שזה ספין של ימינה, אני חושבת שהדבר הזה יצא באופן מכוון, זו התחושה שאני הסתכלתי על לגמרי. הסרטון. מי יכול להחזיק בסרטון כזה אם לא הם? הסתכלתי על הסרטון, מי שמצלם, מצלם מאוד קרוב, אם היה להם איזשהו חשד שמדובר, נגיד, בגדעון סער או ביש עתיד, אז הם היו אומרים, יש עתיד, או סתם אני אומרת, כן, גדעון סער פגע בנו כך וכך, לא. הם בחרו להגיד, מפלגה אחרת פגע בנו. אני חושבת שזה ספין של ימינה, אני חושבת שהם מנסים אולי לקדם פה איזה משהו, אולי, אתה יודע, יש כל מיני... להראות שכאילו, תראו על איזה קטנות תוקפים אותנו, כי אין על מה לתקוף אותנו, זה בעיקרון המסר. פעם עשו את זה על תוכניות האלה, כי היו מפיצים איזה קטע כזה של מישהי שרה, שרה כזה לא משהו, ואז היה חלק מהקמפיין של תוכנית ריאליטי. כולם אומרים לכל הכבוד שאת נאבקת בכלל הנושאים האלה. וכולי וכולי. תראה, אתה מבין רק למה אני אוהבת את הפרשנות של יערה? אין, לא מסתתרת. בועז, אולי אני טועה בעניין הזה, אבל אני מסתכלת על הצילום של הדבר הזה, עבדתי בקמפיינים, אני יודעת כמה דברים האלה. כמו בגץ, פתח פתח. קשה לי עם התיאוריות האלה כשאנו אחורי אין משהו, זה לא פוגע חלילה בפרשנות המצוינת של יערה. גילוי נאות, היית מועמד במפלגה שלהם, בואו נשים על זה. שנייה, אבל לא מתמודד כבר שנתיים, אני רק רוצה לומר. לא משנה, אבל חברים, מה? אני חבר של כולם, מכל המפלגות. גם אני, לא של כולם. יש טענה של מפלגת ימינה נגד תקווה חדשה, שהם הפיצו נגדם, קידמו נגדם כתבות שליליות ברשת. אתמול השופט פוגלמן, יושב ראש ועדת הבחירות, חייב את החברה שקידמה לחשוף מי המממן. ואני בעד הדבר הזה, צריך לדעת, ואם יש פה עבירה צריך לדעת, ודיברנו על זה גם בעבר. אבל ברגע מפלגת ימינה יוצאת עם דבר כזה. עכשיו תראה, אני מכירה קמפיינים, עבדתי בקמפיינים. הצילום הקרוב מאוד, ואיך שהדברים נראים, מה אני אגיד לך, לי זה ככה עשה משהו מוזר. אז אני שואלת את מפלגת ימינה, מי הפיץ את הסרטון הזה? אני רוצה לדעת, אם מפלגה מתחרה הפיצה את הסרטון הזה, תגידו לי שם של מפלגה, אל תגידו לי שם של אדם, שם של מפלגה. מה אני אגיד לך, אני שמה את זה לשולחן, זה נראה לי כמו ספין, אנחנו נראה בימים הקרובים ממה שקורה עם הדבר הזה, אם תהיתי אני אתנצל. אם תהיתי אני אתנצל. טוב, אני לא חושב שתצטרכי להתנצל, כי הם לא יגידו מהמפלגה, כי... בוא נראה מה יצא מהדבר הזה. לא, כי אז יש שאלה אחרת. מי מחבריה הקרובים של שקד שצילם אותה מכל כך קרוב, העביר את זה? זו שאלה מעניינת, לא? אלה, הגזמתם, אנשים יודעים להעביר דברים. זה כאילו אין הדלפות בשום מקומות, זה לא... בועז, למה לא השימו את חברת ההפקה? למה הלכו על המפלגה לשמה? בדיוק, אני חייב להגיד לכם שזה בינינו סרטון מחמיא. מי שעושה פעילות למען, חבר'ה, אני מזייף הרבה יותר ממנה. אני אשאר לפעמים באולפנים בושה וחרפה, אם הייתי נבחר ציבור היו עושים איזה סלט. אבל כל הכבוד לה, אז מה אם היא מזייפת? אני גם לא יודע. למה מדונה לא מזייפת? כל הכבוד לה, שים לב. מדונה מזייפת תמורת מיליונים אם מזייפת. המטרה מאוד חשובה, המטרה מאוד מאוד חשובה. כל הכבוד. חברים, מילה על המימד החמישי, חברים, בכל זאת? כן. מעולה.
הממד החמישי אתמול, אחרי 5 שנים מאז שבעצם כל העסקה הזאת התרחשה בין המשטרה לבין חברת הממד החמישי, ותשעה חודשים מהרגע שהגיע לרשות להגבלים עסקיים, פתאום אתמול, בפעם ראשונה, יוצא לנו איזושהי הדלפה מחקירה של הממד החמישי, חיפוש במחשב נייד של אחד משותפי החברה, במקרה, בדיוק 22 יום אתמול, כן, לפני הבחירות, במקרה, אחרי שבימין לקוחות, אני, אתם יודעים, הזעקות בימין, אני זוכרת אותם בשנתיים האחרונות, מאז שהתפרסם דוח מבקר המדינה, לבדוק את פרשת הממד החמישי, לבדוק, והשתיקה בשמאל וההתעלמות, פתאום, 22 יום לפני הבחירות, הדבר הזה יוצא החוצה, בדיוק שבני גנץ עלול לתקן את מחנה רק לא ביבי, הדבר הזה יוצא החוצה, הדלפה ראשונה, לראשונה ממד החמישי חוזר לחיינו, תראו, באמת, אני אתמול הסתכלתי על הדבר הזה ונדהמתי. ממד הגרון החמישי. בדיוק, הפרקליטות, בוא ניקח את זה ככה, משחקת תפקיד מלא במשחק הפוליטי, אנחנו יודעים את זה, היא משתתפת מלא. אבל כל הזמן שאלנו, מה עם הממד החמישי? מה קורה עם החקירה? מדובר פה ב-4 מיליון שקלים שעברו. מדובר פה בביטול מכרז. מדובר פה בקניין רוחני. קניין רוחני של אזרחי מדינת ישראל שנמצאים בידיים זרות, אנחנו לא יודעים איפה הם נמצאים. שום דבר, שתיקה. מדובר פה בבחירי המשטרה, שאולי יצאו פה משהו שהוא לא לגיטימי, שהוא לא קשה. שום מילה. פתאום, 22 יום, בדיוק אחרי ששלחו לבני גנץ, עד כאן הגנרלים בדימוס, נהלות וקרב יריות בתקשורת, בדיוק. אחרי שהדבר הזה הסתיים, הממד החמישי חזר לחיינו. מה נגיד, חבר'ה, זה בית הקלפים ממש, זה כמו סרט אימה מה שקורה פה עם הפרקליטות ועם הסיפור הזה של בני גנץ. פשוט סרט אימה. ומישהו מנסה להותת לו. חביבי, אם לא תתפנה מהדרך, אם לא תזוז מהדרך ותסכן לנו את המנדטים, אנחנו נדע איך לטפל בזה. ולהערכתך מה הוא יעשה? להערכתי הוא יישאר, הלוואי שהוא יישאר, אני רוצה לדעת מה קורה עם הממד החמישי, אני רוצה להוציא את כל הרפש מתקופת אלשך החוצה, אני רוצה להבין מה קרה שם. אני חושב שחלק מההבנה מה קרה שם זה גם ממשלת ימין על מלא, כזאת שתתחיל למשול כאן, ושמערכת המשפט ובעיקר המשטרה ידעו שאי אפשר למסמס כל מיני דברים. יש משהו, תראי, כל התיק הזה של הממד החמישי, אני אגיד את זה 2 דקות לפני שאנחנו צריכים לצאת להפסקה ולמבזק, אבל כל הסיפור הזה וההפסקה הזאת של המשטרה בחקירה, זה מתן זמן לאנשים להתארגן להעלים ראיות. ברור. המשטרה פשעה כאן בחקירה הזאת, פשעה. אתה פותח מחשב, אתה הולך לחיפוש במחשב 9 חודשים. כן, שכבר החליפו אותו 30 פעם. נזכיר, זה בכלל קיים. כן, זה היה במשטרה, התיק היה במשטרה, עבר לפרקליטות, חזר למשטרה, עבר ליח, אז יעשה בלגן, התיק עבר ממקום למקום. הוא נמצא 9 חודשים ברשות להגבלים עסקיים, אבל החקירה, דן אלדד, כן. בזמנו, טוב. ממלא מקום פרקליט המדינה, זה כבר המון זמן, זה מעל שנה. איך אני אוהב שאת מדברת מהר, כי נשארה לי 20 שניות נשארו לי, זה הכל בסדר, תודה רבה, יאללה. שנית, אלופה. אוהבים אותך על מלא. אנחנו יוצאים להפסקונת, מבזק, ואחר כך השעה השנייה כאן של בוקר טוב ישראל, ביי ביי. בוקר טוב ישראל, חזר, עכשיו אני אגיד טוב, יגידו לי את המשתמש, לא, אין לא, אין אותיות, אין קלפיות, אין כלום, הכל... אז זהו, חזרנו חברים, קונטרול את הפילר של ה... זה אפשר להוריד לי מהאוזניה, זה יהיה נחמד מאוד, תודה רבה לכם שם בירושלים, קשובים בירושלים, יש שופטים בירושלים? לא, אבל קשובים בירושלים, הערוץ שלנו. חזרנו רן שעה שנייה, אני רוצה קודם כל לשאול אותך משהו, כן, מדי פעם שואלים אותנו את הדברים האלה, כל הנושא הזה של כלכלת בחירות, שאנחנו שומעים כן. את המושג הזה כל הזמן, תעשה לנו קצת... מה זה כלכלת בחירות? זה אומר שבעצם פוליטיקאים מתנהגים בצורה שונה לפני ואחרי בחירות. בדרך כלל לפני בחירות יש המון הבטחות, נחלק כסף, נסייע, נפתור את כל בעיית העוני ומובטלים וכן הלאה, ואחרי הבחירות, כשצריכים באמת ליישם משהו, זה טיפה יותר קשה. אני לא אוהב לנבא את העתיד, אבל אני מוכן להמר שעד הבחירות, למשל, לא יהיה סגר. למה? כי זה פוגע בהרבה אנשים, גם בפן הכלכלי שלהם וגם בפוליטיקאים שרוצים להתמודד. אבל מה שמעניין אותי זה באמת חילוקי הדעות בין הימין ובין השמאל בפן הכלכלי. ובגדול הייתי מחלק את זה ככה, השמאל מציע תמיד צעדים שנשמעים טוב ועושים רע, והימין בדרך כלל מציע צעדים שנשמעים רע ועושים טוב. אני אתן לך דוגמה של משהו שעלה לאחרונה לכותרות, מס על ירושה. נניח זה יותר מתאים, לא שהיא הציעה את זה, אבל זה יותר מתאים
נניח חברת הכנסת מרב מיכאלי, מתאים לה לרצות למסות מס על ירושה, והיא תגיד, ניקח את המס מהעשירים ונחלק אותו לעניים. עכשיו, זה נשמע טוב, איזה יופי, מי שיש לו המון המון כסף, ניקח ממנו. מה קורה בפועל? קודם כל, אחת הסיבות שאנשים רוכשים וצוברים הון, זה כי אכפת להם ממי, מהילדים שלהם, מהנכדים שלהם, וזה נראה לי מאוד לגיטימי שבן אדם ירצה לעבוד קשה כדי לדאוג לילדים שלו. זה נראה לי הסיבה העיקרית שאנשים עובדים קשה, בדרך כלל פה במדינת ישראל, כדי לעזור ולתמוך לילדים. ואז אם מישהו אומר, רגע, אני אעבוד קשה מאוד, ומה יקרה עם הכסף הזה, זה ילך למישהו אחר, זה כאילו מתמרץ אותו לא לעשות את זה. אז זה החלופה, אבל הכי פחות נוראית, החלופה הרבה יותר בעייתית, זה שזה נקרא תכנון מס. כלומר, מי באמת הולך להיפגע מזה? מי שמאוד מאוד מאוד עשיר, הוא יגיד, אוקיי, עכשיו מדינת ישראל עושה לי איזשהו תחמון כזה שלוקחים לי את המס שלי מהירושה, אני פשוט אקח את כל הסכום הזה, אני אעביר אותו למדינה אחרת, אני בעצמי אעבור למדינה אחרת, אני אמצא כבר דרך כדי שזה לא יגיע למדינה. כלומר, העלות של הדבר הזה תהיה מאוד מאוד גבוהה, והתועלת, מה שהמדינה תרוויח, תהיה מאוד מאוד נמוכה. אני אתן לך עוד דוגמה אחת לנושא הזה, נושא של שכר מינימום. יש אנשים שאומרים, כי זה נשמע מאוד מאוד טוב, איך בן אדם יכול להתקיים מ-6,000 שקל לחודש, צריכים להעלות את שכר המינימום. זה נשמע טוב, נכון? אבל זה עושה רע. כי זה אומר שבעל עסק, נניח שיש מישהו שיש לו חנות, ובחנות הוא מעסיק שני עובדים. הוא אומר, כל עוד אני משלם להם שכר מינימום, אני יכול ככה איכשהו להחזיק אותם, בטח בתקופה הקשה הזו של הקורונה. אבל ברגע שאומרים לי שאני חייב לשלם להם יותר, אין לי מאיפה, ולכן יהיו אנשים שיעבדו פחות, או שכר של שעות נוספות, מתוך מחשבה שרוצים להגן על האזרחים ולגרום להם שהם לא יעבדו יותר מדי קשה, יותר מדי שעות, אז הם אומרים, אנחנו ניתן לכם שכר שהוא יותר גבוה על שעות נוספות. זה נשמע טוב. מה קורה לבן אדם שהוא שומע את זה? מה זה יוצר? בוא, אז מה היית שומע אם היו אומרים לך, עוד שעה אתה מקבל יותר כסף? אז מה היית רוצה לעשות? היית נשאר את העוד שעה הזו כי זה משתלם יותר. או, אני אחדד את זה, עבודה שהייתה לוקחת לך ביום רגיל 8 שעות, היית אומר, רגע, אני פשוט, אני אעשה את העבודה שלי טיפה יותר לאט, נעשה אותה 9-10 שעות, ואז ככה אני ארוויח יותר כסף. וזה בעצם החלוקה הזו. ואנחנו רואים את זה עכשיו בנושא של כלכלת בחירות, שלפני הבחירות, כל אחד רוצה שאנשים יצביעו לו, והכי קל להגיד לאנשים, תצביעו לי, אני אתן לכם כסף, אני פשוט אחלק את זה. כאילו שיש לנו איזשהו עץ כסף, שאנחנו תולשים את הכספים ומחלקים. שזה גם סוג של שוחד בחירות, צריך לומר, כשאומרים את זה בצורה כזאת. נכון. רינת כותבת כאן, השמאל מציע לקחת מס מאיתנו ולחפד את גיסם. רינת, דרי, גבאי, השמאל מציע לקחת מאיתנו כסף ולחפד את גיסם. כך היא כותבת, והיא כותבת מה החוצפה לא מספיק מס במהלך חייו גם במותו. תשמע, העניין הזה של מיסוי בארץ בכלל הוא גבוה, ומצד שני ראינו את התוכנית של סינגפור של בנט להוריד מיסוי. אגב, ב-2000, ומתי שהוא היה שר כלכלה, 2013, אז הוא תמך בתוכנית של הפיד, שהיינו בגירעון של, הולכים לגירעון של 50 מיליארד, אז הוא אמר בדיוק הפוך, אני בעד הגזרות הקשות. אז בוא, שוב אני... ב-160, בואו נעשה הפוך. אז אני... אתה לא מסתדר. אז אני אמר עוד פעם את הגילוי הנאות, שבבחירות א', 2019, לפני שנתיים, אני רצתי עם בנט, אני לא מסכים איתך, אני חושב שהוא עשה עבודה טובה בתור שר כלכלה, ופירק את המונופול של נשר. אני לא אמרתי משהו אחר. אני רק אומר מה הוא אמר ב-2013, שצריך גזרות קשות על הציבור בגלל 50 מיליארד גירעון, ועכשיו ב-160 הוא רוצה לתת כסף לתת. אפשר לבקר את בנט על הרבה דברים, אבל מכיוון שאני רואה גם מה הצד השמאלי אומר על בנט, הצד השמאלי של המפה הפוליטית אומר על בנט כל הזמן את אותו דבר, שהוא ניאו-קפיטליסט, ניאו-ליברל, ומבקר אותו על התוכנית שלו. אני מאוד מסכים עם תוכנית סינגפור. אגב, אני לא יודע כמה אפשר ליישם אותה, אבל בתיאוריה... זה אני מדבר. שנייה. בוודאי שכולנו מסכימים, זה בדיוק לא כולנו מסכימים. כל אחד יחכה את השעה בשביל לקבל את הכסף. מרב מיכאלי לא מסכימה עם תוכנית סינגפור. יש אנשים שאומרים... בסדר. לא, צריך להבין את הנקודה הזו, כי אני חושב שהיא קריטית, כי יש לנו פער גדול במדינת ישראל בין מה שנראה טוב ונשמע טוב ומה שעושה טוב. כשאני אומר לך, בוא נוריד מיסים, אז אנשים אומרים, בעיקר בשמאל, אומרים, רגע, אם נוריד מיסים, לא יהיה כסף לממשלה, ואז לא יהיה כסף לעזור לאנשים שצריכים את זה. ואני אומר, זה לא נכון, אני מבין שזה נשמע ככה. תחשבו צעד אחד קדימה. אם בן אדם עכשיו יודע שכשהוא מרוויח יותר, לוקחים לו יותר מס, אז הוא מוצא עוד דרך להעלים את זה, כן, לעבוד בצורה שהיא לא חוקית, או שפשוט לא, אין לו שום תמרוץ להרוויח יותר. אנחנו ראינו את זה שכשהורידו את המס בישראל לפני כמה שנים, ההכנסות של המדינה עלו. עכשיו, אין לזה חריג בעולם. אין לזה חריג. אני לא ויכוח על זה, אני רק אומר לך שמי שאומר ב-2013 שב-50 מיליארד גירעון צריך גזרות קשות על הציבור, כי אחרת אי אפשר לחסות את הגירעון. זה גם נכון. אי אפשר לחסות את הגירעון הזה. לא יכול ב-2021 לבוא עם תוכנית
לתת לציבור בדיוק הפוך, כשהגרעון הוא יותר מפי שלוש. אפשר לגמרי. אתה חולק על עצמך בעצם, זה מה שאמרתי. אפשר לגמרי. יש שלושה דברים שאפשר לעשות כדי לשפר את המצב הכלכלי. דבר אחד, שהוא הכי חשוב, שזה אני בטוח שיש כאן התנגדות ממפלגת השמאל וסטייל מרב מיכאלי במפלגת העבודה, שאם אתה מוריד את הכמות של האנשים שנמצאים במגזר הציבורי, אתה תחסוך עלויות למדינה. זה צעד אחד, אני חושב שזה צעד שהוא נכון, תמיד, כן קורונה, לא קורונה, מצב הכלכלי הכי טוב בעולם, כל ישראלי זכה בלוטו, עדיין את המגזר הציבורי צריך לקצץ, רוב ההוצאות שלנו נמצאות שם, יש המון תפקידים מיותרים. בוא תצמד למה שאני אומר, אני אומר, לא, שנייה, אני אומר שנבחר ציבור לא יכול להגיד ב-2013, הפוך ממה שהוא אומר ב-2021. רגע, אז אני חולק. זה על זה אני מדבר, לא אם אפשר לבצע או אי אפשר לבצע. אבל אני חולק עליך כי זה שתי הנקודות הבאות. ועוד שני דברים שאפשר לעשות, אחד זה להעלות מיסים, כדי להשיג עוד הכנסה בצורה אחת, והדבר האחרון שאתה יכול לעשות זה להדפיס כסף. מה שמתאים בשלב מסוים שהוא העלאת מיסים, שיכול להיות שזה גם פתרון שהוא רלוונטי למשל במשברי קורונה, הוא לא רלוונטי כתוכנית פעולה באופן כללי. עכשיו אם אתה שואל אותי מה יותר טוב, העלאת מיסים או הורדת מיסים, ככלל אצבע, כנראה הורדת מיסים. אבל לגמרי יכול להיות שפלוני אלמוני, נבחר ציבור, יגיד, בשנה מסוימת הפתרון היחידי שרלוונטי כרגע זה העלאת מיסים, כי יש כיפאון בעולם כולו. כן, אנחנו, מי שחושב שאנחנו לא תלויים בבנק העולמי ובכלכלת העולם, אז מה לעשות? נענה לך את זה במשפט אחד, כי אז לא היו בחירות באותו רגע, ועכשיו יש בחירות. שורה תחתונה, צריך לשים את הדברים על השולחן, וזה בדיוק הנושא הזה של כלכלת בחירות. זורקים כל מיני דברים לאוויר, שאי אפשר לעמוד בהם בטווח הזה בגירעון של 160, שאתה כל הזמן תוקף את הגירעון הזה, ואתה כל הזמן אומר, אני אמצא פתרונות עכשיו עבודה ל-400,000 מובטלים. אגב, גם המספרים האלה זה קשקוש, כי המובטלים זה עניין של חל"ת, וכל הסיפור הזה שיצאנו לקורונה, רובם יחזרו גם למסגרת של עבודה, וצריך לשים גם את הדברים האלה על השולחן. אבל בוא, אתה יודע, אגב... אני דרך אגב, שלא תתבלבל, אני מלא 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 בעד התוכנית הזאת. אני רק מלא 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 לא רואה איך היא תתקיים. אבל רן, נמשיך עם זה אחר כך, בוא רק נצא להפסקה קצרה, ומיד עוד נושאים, מיד. חזרנו, בוקר טוב ישראל, אדווה כותבת לי כאן, אופר, ככה היא כותבת, אופר, אתה משתנה, כן יכול לומר או לא יכול לומר, 2013-2021, מבולבלים גם גולן. אז קודם כל אני בועז ולא אופר, ב', אני לא מבולבל, אמרתי, לא יכול מי שאומר ב-2013 שאי אפשר, לבוא ולהגיד ב-2021 שאפשר, במצב הרבה יותר כביכול גרוע של גרעון. אבל בוא נדבר רגע על החלט, כי זרקנו פה את המילה חלט וזה מעניין את כולם. אמרת את המילה חלט ובדיוק הכנסת עוד יותר הוספת על הדגש שרציתי להדגיש כאן. חל"ת נשמע טוב, אגב, יש מקום שחל"ת באמת לגיטימי, אנחנו לא רוצים שעסקים יקרסו, ולכן גם אני, שבדרך כלל לא אוהב התערבות של המדינה, חושב שחל"ת זה דבר הגיוני. צריכים לעזור לעסקים, לתמוך בהם כדי שלא יקרסו, כי הקריסה שלהם תעלה לנו יותר. אבל חל"ת נשמע טוב, עושה רע. אם אני אומר שהחל"ת הוא לא לתקופה מאוד מוצרה ומוגבלת, אלא חל"ת הוא פתאום לחצי שנה, שנה, מה קורה? פלוני אלמוני, שהם לא אנשים רעים, אומרים, אוקיי, אני יכול לקבל איקס כסף ולשבת בבית ולא לעשות כלום, או לצאת ולעבוד ובתנאים לא כל כך נוחים ולא כל כך סימפטיים, ולהרוויח טיפה יותר. מה זה גורם? זה גורם לכך שאנשים נשארים בבית, וכאן אני מפסיד כמה פעמים. א', אנחנו משלמים על החל"ת הזה. כל מי שחושב שיש עץ כסף, מצטער לבשר לו, בסופו של דבר, כל שקל שהממשלה הוציאה בשנה האחרונה, זה כאילו שלחתי לבנק ולקחתי הלוואה בריבית גרועה, כלומר המון המון אחוזים. כן. זה אחד. שתיים, אותו בן אדם שחושב שהוא עושה עכשיו משהו טוב, הוא פוגע בעצמו, מכיוון שזה שהוא לא יצא לעבודה, הוא לא עושה את החישוב שלו איך הוא יכול להתקדם ולהתפתח, ואם היה בודק את הדלטה, כלומר את ההפרש, של כמה הרבה יותר כסף הוא היה עושה, אם הוא היה מתקדם בקריירה שלו, הוא היה מבין שהוא עכשיו סובל. למה דומה הדבר? לאדם שיושב על ספה בבית, ואומרים לו, אל תעשה ספורט, אל תאכל בריא, אל תתאמן, אני דוחף לך סופגניות לפה. איזה כיף, זה נחמד מאוד. אז זה נחמד מאוד אם אתה פצוע ולא יכול לעשות כלום, זה טוב שיש מישהו שסועד אותך. אבל אם אתה כן יכול לעשות דברים מסוימים, זה כמובן לא טוב, זה פוגע בך, פוגע לך בבריאות וכן הלאה. זה המשל שלי. לגבי החל"ת, אני אומר, אי אפשר להתעלם מהעובדה שצריכים לעזור לעסקים שלא יקרסו. אבל אם העזרה הופכת להיות חיבוק דוב, כלומר יותר מדי מתן של כספים לאנשים, אתה בסוף פוגע גם באינדיבידואל, גם בבן אדם עצמו וגם במשק כולו. וזו הדוגמה הקלאסית של כלכלת בחירות, שזה נשמע טוב, עושה רע. נשמע טוב, עושה רע. טוב, מה לעשות? אבל חל"ת לפחות אצלי זה ראשי תיבות, אני יודע, אולי
אולי חובה להביא תגובה של רן בר שפט, זה ראשי תיבות, אז הבאנו. טוב, בואו נעשה קצת סדר בדברים. מי נמצא איתנו עכשיו, קובי? עדיין אף אחד. עדיין אף אחד, עוד מעט יהיו איתנו כאן על הקו. זה מה שיפה, כך אנחנו... הנה, שי גליק איתנו, מנכ"ל בצלמו. בוקר טוב. כן, בוקר טוב לך ולכולם. כן, אז שי, מחר בית המשפט המחוזי בירושלים, שוב, בתי המשפט, הרי הם עושים כאן את הכל והם מנהלים לנו את החיים, הם ידונו בעתירה של הנגשת מערת המכפלה. לא בא להם, לא בא להם בטוב. תעשה לנו קצת סדר איפה זה עומד, מה קורה, מי מתנגד, מי רוצה, מי לא רוצה. אוקיי, אז כל מי שיודע, מערת המכפלה אמנם נקראת מערה, אבל לפני 2000 שנה אורדוס בא ואמר, לא יכול להיות שקברי אבות האומה, למרות שהוא לא יהודי, אבל קברי אבות האומה, ואתה יודע, האדם הראשון וחווה גם קבורים שם, בעצם האדם הקדמון יהיו ככה, ובנה להם בניין ממש מסתר מרשים. צריך לדעת שזה אחד מהבניינים הכי עתיקים בעולם, והבניין הכי עתיק בעולם, המבנה הכי עתיק בעולם, שמשמש עדיין כייעוד המקורי שלו. זאת אומרת, יש הרבה מנזרים, שאתה יודע, היום כבר לא, כל מיני, תמיד היה תודות כאלה של לוחמים. זה המבנה הכי עתיק בעולם, שמשמש עדיין כייעוד שלו בתפילה, לכל העמים. לצערנו, במאות שנים האחרונות, היה אסור ליהודים להתפלל שם, זאת אומרת, לא כל הדורות יהודים התפללו במקום הזה, מקום קדוש מאוד, גם מוסלמים. לפני 700 שנה הגיעו לשם הממלוקים, שזה סוג של ערבים קדומים, אמרו, לא, אתם יודעים להיכנס. והיה בעצם דבר שנקרא מדרגה השביעית, עמדו יהודים בחוץ, התפללו. ב-1967 כבשנו את המקום, שחררנו את המקום, אבל לצערנו משה דיין, כמו את הר הבית, נתן את האחריות הרשמית לוואקף המוסלמי. משנת 1990 כבר בעצם התחילו המאבק לנגישות. צריך לדעת גם שנושא של נגישות של מבנים, פעם לא היה קיים, פעם לצערנו אנשים עם מוגבלות נשארים בבית, כל מי שמבוגר יודע את זה. ברוך השם, בשנות ה-90 הבינו שגם אנשים עם מוגבלות מגיע להם להיות חלק מהחברה, ובאמת התחילו להנגיש מבנים. צריך לדעת היום שזה המבנה הציבורי היחיד שלא נגיש במדינה. אני חוזר, המבנה הציבורי היחיד שלא נגיש במדינה. עכשיו, כשאני אומר לא נגיש, יש 100 מדרגות להגיע לשם. 100 מדרגות, לא פחות. זאת אומרת, זה לא שאתה עולה שתי מדרגות ומישהו דוחף אותך. צריך שאנשים יסחבו, אנשים עם כיסאות גלגלים. היה כבר באדם בשם מוטי אוחיון שהגיע למקום, ניסה לעלות עם כיסא גלגלים, התהפך ונסתר. וזהו, זה נורא פשוט להנגיש את זה, אבל מה, ערבים לא מסכימים להנגיש את זה. כמו שאמרנו, המקום גם באחריות של הוואקף המוסלמי, והוא אומר, אני לא מוכן להנגיש. עכשיו צריך להבין שזה פוגע גם בנכים המוסלמים שמגיעים, אבל לא אכפת לו, העיקר שיהודים לא ייהנו. והוא זה שעיכב את זה כל השנים, כל הזמן אמרו, והוא אמר, אם תנגישו, יהיה פה מלחמת עולם, מלחמת דת, וכו' וכו' וכו'. יפענו הרבה מאוד לחץ, גם צריך להדגיש אותך, שאתה עזרת הרבה מאוד בקמפיין הזה, גם את איתמר בן גביר. באמת הבאנו פה מאבק ציבורי מאוד מאוד רחב, בשביל להנגיש את המבנה, והסברנו שאנחנו לא פוגעים באף אחד. איך זה שיכול להיות שאם אתה בונה מעלית, זה פוגע בבן אדם? באמת, אני לא הצלחתי להבין את זה עד היום. באמת עברנו את כל האישורים, אבל הגיע עיריית חברון, שראש העיר חברון הוא מחבל רוצח, רצח 6 יהודים, והגישו עתירה, אמרו לא, זה פוגע ברגשות שלנו. כמובן בית המשפט המחוזי, מה עשה? דבר ראשון קיבל את העתירה, נתן צו ביניים, אסור להנגיש את המערה. מה עם נגישות, מה עם חוק יסוד כבוד אדם וחירותו שמחייב הנגשת מבנה ציבור? נדה, כלום. מבחינת בית המשפט, יהודים הם סוג ב', סליחה, סוג ג', כי אפילו מחבלים הם מקבלים איזשהו הגנה בבית משפט, אוקיי? באנו, אנחנו, קבוצה של הארגון בצלמו וקבוצה של נכים, אמרנו, אנחנו רוצים להיות צד בהליך, אוקיי? לא יכול להיות שיש פה בן אדם שיגיש עתירה, והנכים לא יכולים להצטרף, בא בית משפט מאמר, אתם לא צד בהליך. למרות שאתם, הנכים, אלה שנפגעים מהנגשה, לא הסכים שאני אהיה צד בהליך. באתי לבית משפט, הוא לא נתן לנו לדבר, כבוד השופט החשוב. אם אנחנו לא צד בהליך, עכשיו, מי כן צד בהליך? אני רוצה להדגיש, ראש עיריית חברון שרצח 6 יהודים בעצמו, הוא זה שעשה נגד ההנגשה. בדיוק, הוא העותר. זאת אומרת, יש כאן אבסורד, יש כאן רוצח שמדבר בבית משפט, ואחד מהנכים שרצה להצטרף איתנו, הוא נכה שאשתו נפצעה בפיגוע, אשתו נרצחה בפיגוע מול העיניים שלו. זאת אומרת, נפגע טרור לא יכול להיות בדיון, ומחבל רוצח מורשע יכול להיות בדיון. זה פשוט אבסורד שאין כמוהו. עכשיו, אני רוצה להגיד אנקדוטה מדהימה. המושג של ידיד בית משפט שביקשנו להצטרף, זה מושג שקיים בכל העולם, ובישראל זה כל הזמן קיים. לפני 4 שנים היה מחבל שניסה לדרוס חיילת ביישוב גן שמואל, לא ניסה, דרס אותה, היא נפצעה קשה מאוד, ועד היום היא בשיקום, והוא היה ערבי ישראלי, בא שר הפנים, אמר, אני רוצה לשתול אותה את האזרחות שלו, אוקיי? לא יכול להיות שמחבל, יהיה לו אזרחות ישראלית, יוכל לצדה בבחירות וכו'. בא אותו ערבי, כמובן, היה פה, זה הגיע לבית משפט.
באה אגודה לזכויות האזרח, אמרה, אנחנו רוצים להיות ידיד בית משפט, זאת אומרת, הם לא מייצגים את אותו ערבי, הם רק רוצים להיות ידיד בית משפט, כי יש פה סוגיה מאוד מאוד כבדה של לפגוע בבן אדם, כן? בא, אמר להם בית המשפט, בשמחה, וכמובן, אגב, קיבל את העמדה שלהם. זאת אומרת, שארגון למען מחבלים בא ואומר, אנחנו רוצים לעזור למחבלים, לא מייצגים אותם, לעזור, אומרים להם בשמחה, אלן וסלן. אבל כשנכים עצמם באים ורוצים להיות צד בהליך, בית המשפט אומר להם, לא, אתם לא יכולים. השאלה פה... השאלה פה זה באמת למה אנחנו בכלל צריכים להתייחס לנושא הזה. אני חושב שזה המקרה היחיד שאני שמעתי עליו בהיסטוריה האנושית, שהנגשה לאנשים עם צרכים מיוחדים פוגע ברגשות של אנשים. זה נראה לי הנקודה. עכשיו, הלוואי, לא, אני מתעלם מהשופטים בנושא הזה, ואני חושב שהייתי שמח עם הגוף. אגב, ספציפית למערת המכפלה, אני אומר, גילוי נאות, אני מגיע למערת המכפלה כשאין קורונה, פעמיים בשנה, בפרשת חיי שרה ובפרשת המרגלים. זה שאי אפשר, שלא מאפשרים לאנשים עם צרכים מיוחדים להיכנס לשם, זה דבר הזוי בעיניי. אני לא מצליח להבין את ההתנגדות של אנשים בישראל. הבנתי, הכיבוש, זה פשוט מגוחך. זה באמת, זה המקרה היחיד בעולם שאומרים, אם אתה מנגיש, אם אתה מאפשר לאדם שיש לו צרכים מיוחדים להיכנס למערת המכפלה, אתה פוגע ברגשות שלי. ואני שבדרך כלל לא אוהב שהמדינה מוציאה על כספי ציבור, אני יודע שלגבי מערת המכפלה, גם ההנגשה וגם באולם אוהל יצחק שמה, שכל פעם שיורד גשם, לא מוכנים לשים את התקרת זכוכית שם, כי רוצים שהיהודים כמובן יתפללו רק בגשם, אפילו לא מבקשים כספי ציבור, בסך הכל מבקשים לאפשר לבנות רמפה לכיסא גלגלים. אני באמת, אני אומר את זה בצורה עדינה, כי אני מאוד ממלכתי ומכבד את שלטון החוק, אבל כשיש כאן רמיסה כל כך בוטה של זכויות האדם, אני מאוד אשמח לשמוע שיש חברה פרטית שאומרת, אז מתעלמת מכם לגמרי ובונה פה רמפה. מה יעשו עכשיו? הלכו להרוס אותה? כי אם אתה הולך להרוס אותה, אתה גם תצטרך להפעיל, שנייה, אם אתה הורס אותה, אתה גם תצטרך להפעיל כוח בנייה כלשהו. ואז זה גם כן התערבות של הישות הציונית שם במערת המכפלה. אני מסכים, כל מה שאתה אמרת זה מקום קדוש, היסטורי, חשוב, וזה, אם הייתי יכול, הייתי לוקח... כל ישראלי במדינה שלנו וכל יהודי שילך ויבקר שם, בעיניי המקום הכי יפה שיש לנו במדינת חובה, ישראל. חובה, הזוי, חובה גם בתי ספר. הזוי, אני לא, איזה רשעות להגיד שאדם שהוא נמצא על כיסא גלגלים לא יכול להגיע למקום הזה, כמה רוע. אבל זה רק מחזיר אותנו לנושא הראשון, שזה שבית המשפט בכלל חושב שאמור להתערב בנושא הזה. ולגבי המחבל מחברון, שהעתיד הראוי שהיה אמור להיות לזה, שהיו מחסלים אותו ולא שהיו נותנים לו להגיע לסיטואציה כזו, זה דיון אחר. וכל השאלה של ידיד בית משפט, וזה שיש שם ההתנהלות שהיא לא לגיטימית, הכל נכון והכל לגיטימי, אבל אני אומר, לא הגיוני שבכלל מדברים על זה. בסך הכל, מה הבקשה? לתת לאדם על כיסא גלגלים להתפלל במקום שרוצה להתפלל. מי האנשים שמתנגדים לזה? איך אתם מתנגדים לזה? ובשם איזו טוענה? כי זה פוגע במישהו אחר שאדם על כיסא? הזוי. טוב, רק בוא נאמר, שי, מחר הדיון, נכון? כן, זהו, אני רוצה להגיד מכאן לאנשים, מחר הדיון יהיה פתוח לציבור, כל אחד יכול לבוא, זה יהיה אולם גדול, אז בתן התו הסגול כולם ייכנסו, בבית בואו בשעה 9 בבוקר, בית משפט המחוזי, זה ברחוב סלח הדין 40, מי שנוסע ברכבת הקלה, יש מתחנת רכבת הקלה שבתי ישראל. טוב, ברקע נשמע כאילו נכנסת לאיזה משחק מחשב. בסדר, טוב, שי... אז זה לא ממך, אז זה כנראה מאצלנו. אנחנו אוהבים מוזיקה, אנחנו אוהבים מוזיקה. טוב, שי גליק. באמת לא הבנתי. בסדר, הבנו, שי גליק. חשוב להגיע לדיון. חשוב לשמור על כללי הקורונה. שי גליק, אנחנו לא שומעים. לא, הדיון בעצם לכללי הקורונה. שי, תודה רבה. יום טוב, ביי ביי. אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב. חזרנו, חברים יקרים, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, תוכנית קצת שונה הבוקר הזה, עם כל מיני הצהרות ודיבורים. כמו שאמרתי, אני חוזר על אמירתי, מתווה הגיור, הרס המדינה, אני אישית, ברמה האישית לא מוכן לתת לזה יד, ולכן הודעתי כאן בשידור. לראשונה בחיי הודעתי למי אני מצביע, זה לא כמו קבוצת כדורגל שיודעים את מי אתה אוהד. אני תמיד אומר ימין, ימין, ימין. ולא הצבעתי למפלגה כזאת בבחירות הקודמות, כי לא הייתה מפלגה כזאת של הציונות הדתית, ואני הולך לתת את קולי לציונות הדתית, אבל עכשיו בוא נעבור למגזר החרדי, קובי בורשטיין שלנו, כתבנו לענייני חרדים, בוקר טוב. בוקר טוב. ככה, במגזר החרדים, עכשיו שומעים אותך. עכשיו אנחנו שומעים אותך, כן, הכל יעקב. תשמע, אני רוצה לשאול אותך, קובי,
אנחנו שומעים כל הזמן, בזמן האחרון, כל מיני הדלפות ומדעים מכיוונו של, של גפני, של יהדות התורה, על השיח הזה עם גדעון סער ופסגת ההתגברות, שעכשיו גם אצל סער אומרים, גם אנחנו, מין חיבור כזה. מה הולך ברחוב החרדי עם האמירה הזאת של גפני לכיוון גדעון סער? תראה, משיחות שאנחנו ערכנו עם אנשים שמאוד מאוד מקורבים לביתו של הרב קניאזקי ולביתו של הרב אדלשטיין, אנחנו קיבלנו מידע כלשהו, ככה לפחות הם טענו לנו בכל תוקף, שגדעון סער ניסה כמה וכמה פעמים בימים האחרונים להיכנס לביתם של הרב קניאזקי והרב אדלשטיין, לכאורה כדי לקבל איזושהי תמיכה ברורה של המפלגה החרדית, של, לפחות של, של סיעת דגל התורה בתוך יהדות התורה, של תמיכה בו. מצד שני, גדעון סער הכחיש בכל תוקף ואמר לא היו דברים מעולם. עם זאת, אם נסתכל, ניקח למשל את הסיפור שהיה רק לפני יומיים בשושן פורים, שאת כל הסיפור עם התחבורה הציבורית, שאלפי אנשים צעדו עם ילדים קטנים ברגל, שאייכלר כבר עבר לרמיזות מעשיות יותר ואמר אנחנו נחליף את השלטון. אם זה דיבורים באלמה, או שזה באמת, יכול להיות שזה דיבורים שמנסים להפחיד, שעלולים, מיועדים בכל אופן להפחיד קצת את נתניהו, ויכול להיות שזה כן יעבור לפסים מעשיים, וזה אנחנו נדע בימים הקרובים. אבל נראה שבאמת יש מה לפחד, בסופו של דבר, אני לא בטוח שהנאמנות לנתניהו תישאר תמיד, ואנחנו יודעים שגם שס, שעד היום זכורה לה בעצם ההצטרפות לאסון אוסלו, למלחמת אוסלו, וגפני הוא לא בדיוק איש ימין, זאת אומרת, הוא נהנה כרגע מהקואליציה עם נתניהו, אבל גפני הוא שמאל על מלא. הוא אף פעם לא היה איש ימין. נכון, אבל תראה, צריך לזכור ששר תמיד היה מאוד מאוד מקורב לבתיהם של גדולי ישראל, בעיקר מהציבור הליטאי, בין היתר בזכות הקרבה שלו לדת. מצד שני, בואו נשכח שיש שם דני דיין, שדני דיין אמר רק לפני שבועיים וחצי בדברים שפורסמו בחדר חרדים, הוא אמר באיזשהו כנס בחירות סגור, שאצלנו הקונסרבטיבים והרפורמים תמיד ירגישו בבית. אנחנו נחזיר את הקונסרבטיבים והרפורמים. פסקת ההתגברות הזאת, אני לא יודעת כמה היא נועדה באמת בשביל זה, אלא כל הדיבור שלהם אתמול, תראה, גם באופן כללי התגובה שלהם בהתחלה הייתה תגובה מאוד מאוד חלבית, מאוד מאוד פושרת. מצד אחד להראות, תקשיבו, יש לכם מקום אצלנו, ומצד שני לא להכעיס קהל כלשהו שעשוי להיות הבייס שלהם. כן, אבל בשורה התחתונה הם יקבלו הצעה טובה יותר מסער, אם הם יראו שמצליחים לעשות, להקים קואליציה שמטיבה עם הדברים שמקבלים, יותר תקציבים וכן הלאה. נראה לי זה חשש מאוד מאוד לגיטימי של נתניהו, שאומר, רגע, יכול שהם לא ילכו איתי. זה לא ברית ערכית, זה ברית של אינטרסים. אז בוא תשמע משהו, שכשאני דיברתי עם מישהו שאחד מאנשי ביתו של הרב קניאזקי, דמות פוליטית יותר דווקא, הוא אמר לי במפורש, אם נבוא ונראה שיש לנו אופציה להקים ממשלה עם שר, הגיוני מאוד שזה יקרה. מעניין. זה כותרות חזקות. זה, אגב, זה, זה אומר שיכול להיות, אני לא, כל אחד שצביע לפי מישהו רוצה, אבל זה אומר שיכול להיות שאנשים מסוימים מצביעים לנניח, אני שם רגע בצד את יהדות התורה, אבל יש הרבה מצביעים של שס לצורך העניין, שהם מצביעים שס מכיוון שהם חושבים שאריה דרי יהיה לימינו של נתניהו, ויכול להיות שזה כבר לא נכון, וגם בתוך הקהל החרדי, הקמפיין האחרון של יהדות התורה היה בואו הביתה, ובאמת היה הצטופפו השורות, אבל מתוך מחשבה של גם חרדים יותר ליברליים, גם חרדים יותר עובדים, חרדים שבנטיות ליבם הם אולי יותר מתאימים למפלגת הליכוד, והם חזרו הביתה לגימל, ויכול להיות שבעקבות מה שאתה אומר, דווקא זה יוריד את כמות המנדטים של שתי המפלגות האלה. תראה, אי אפשר להתעלם מהזעם בציבור החרדי כלפי נתניהו בכל תקופת הקורונה בכלל, ובחודש האחרון בפרט, כשבין היתר גם מפנים אליו אצבע מאשימה. אבל זה זעם לא מוצדק, זה זעם לא מוצדק, אם נתניהו הביא את הנגיף, נתניהו מפר את הכללים, זה הציבור החרדי הפר, כמו גם הציבור אחר. נכון, הם בסופו של דבר מסתכלים על זה כממשלתו של נתניהו. ממשלתו של נתניהו שאפשרה לאכיפה הבררנית, זה דבריהם לקרות, ממשלתו של נתניהו שאפשרה ביום ראשון האחרון
להפסקת התחבורה הציבורית לירושלים וממנה. בסופו של דבר מסתכלים על זה כממשלתו של נתניהו. נתניהו, אתה ישבת בשלטון, הבטחת שתדאג לנו, ולא דאגת לנו בכל התקופה הזאת. כן, יש גם, אני כן שומע יותר ויותר ויותר אנשים, גם אגב, כאלה שהצביעו בבחירות האחרונות לליכוד, ובבחירות הקרובות אמרו לי שהם יצביעו ככל הנראה לסמוטריץ' או חזרה למפלגות החרדיות. האם סמוטריץ' באמת מאיים על יהדות התורה מבחינת המנדטים? כי אני גם כן שמעתי מהרבה חברים חרדים שמבחינתם זה בהחלט אלטרנטיבה לגיטימית. זה בדיוק הסיפור שגפני העלה את... זאת תופעה, נכון. רגע, רק שנייה. זה בדיוק הסיפור שגפני העלה את פסקת ההתגברות. כי ברגע שסמוטריץ' דיברו על זה, והוא הבין שהוא צריך גם משהו בשביל שלא יברחו, זה הסיפור שהם העלו. אז להראות אנחנו גם אותו דבר. אין מה ללכת. אחד משמעית סמוטריץ' מאיים, אני לא יודע מבחינה מספרית כמה זה משמעותי, אני לא יודע עד כמה זה משמעותי. זה כן שיח הולך וגובר, זה כן משהו שצף יותר ויותר ברחוב החרדי, את באה לסמוטריץ', הוא יקבל הרבה מאוד קולות מהחרדים, אני לא יודע כמה. מעניין. בסופו של דבר כמה נסכם במנדטים. טוב, קובי בורנשטיין. כתבנו לענייני חרדים, בהחלט מעניין מתוך מה שקורה בבית של הרב קניבסקי. בהחלט מעניין. תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה לך. רן, בהחלט מעניין הנושא הזה, אתה יודע, הרחוב החרדי, אתה יודע, זה לא מיליוני מנדטים שרצים מפה לשם, אבל תמיכה בכזה או אחר, זה... אתה יודע מה, אולי אני אגיד דבר כזה. יכול להיות שעושים פה רעשים וקולות, אני רואה בזה אפשר, רק לניסיון אולי של אני תופס אותך בגרון, אם אתה לא תיתן לי את מה שאני רוצה, אז אני אלך עם שר. אני לא רואה אפשרות שגפני יושב עם שר, מהסיבה הפשוטה, שאני לא רואה אפשרות שגפני יושב עם ליברמן. אני לא מסכים איתך. וזה לא הולך ביחד. אני לא מסכים איתך, אני אגיד לך למה. קודם כל, תזכור שאנחנו עכשיו בבחירות, זה כבר אחרי שנתיים, אבל אנחנו בבחירות שאנחנו פחות או יותר 60-60, כן? שעל מה האידיאולוגיה? כן נתניהו, לא נתניהו. כן. ולכן, שלושה מנדטים במצטבר, שלושה מנדטים, זאת אומרת, יהדות התורה ושס ולא יודע מה, שעוברים למפלגה כזו או אחרת שהיא הולכת עם נתניהו או לא הולכת עם נתניהו, זה יכול להפוך לך את השלטון, ולכן באמת כל רלוונטי, זה אחד. דבר שני, סלח לי, אני לא מאמין למילה שליברמן אומר, מבחינתי אצל ליברמן מילה זו לא מילה, ולכן ליברמן בתנאים הנכונים יישב עם כל אחד, ואני חושב... לא, אבל אני תן לי לכוון את זה יותר, את מה שאני אומר. אתה רואה אפשרות שגפני או מישהו מהחרדים, ואני מדבר רק על העניינים האלה, יסכים להתפשר על שבת? לא. ועל מתווה הגיור? לא, אבל להזכירך שככל... על הגיור הוא יסכים להתפשר? לא, אבל... אתה רואה, רגע, אני שואל, אתה רואה אפשרות, אני שואל אמיתי, שליברמן, ותקשיב טוב, גם בנט, יסכימו לחזור לרגיל וללכת על הראש של בגץ בנושא הגיור? אני לא. אני לא חושב שזה הדיוק נכון. אני חושב שמה שקורה, שים לב, זה השאלה מה הם יקבלו. אני לא חושב שיהדות התורה תוותר על נושא גיור שבת ודברים מהסוג הזה, אבל שים לב שכשבני גנץ רצה להקים ממשלה ביחד עם החרדים, הוא אמר, קחו חצי דף ריק, תכתבו כל מה שאתם רוצים. ואני רואה את ליברמן גם שם שטריימל כדי להקים קואליציה. כן, אבל זה קואליציה. לא רק ליברמן, אתה יודע שצריך גם את העבודה וצריך גם את מרץ לגוש הזה. גם אתה העבודה... אתה רואה את מרץ מסכימים לתת יד ברור. לשינוי הזה? זה שנייה, שנייה, מרץ... האנשים שאני סומך על הערכים שלהם דווקא לא מהצד הזה של המפה הפוליטי. גם מרץ, גם העבודה וכן הלאה וכן הלאה. לגמרי הזרימו עם החרדים, הם יעשו הכל בשביל החרדים רק כדי ללחם בנתניהו. ברור לי. אגב, אני אומר בסך הכל דברים שאמרו. תמר זנדברג לא אמרה שאין לבעיה עם הדתיים, יש לבעיה עם הסמוטריצ'ים. כן, סמוטריץ' מפריע לה, אבל אין לה שום דבר נגד גפני. יכול להיות שאתה קצת משכנע אותי בעניין הזה. טוב, אתה רואה, אני מפרגן. אנחנו נצא להפסקון לקצרה ומיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו לקראת סיום השעה השנייה שלנו כאן, והאחרונה שלנו לבוקר הזה. לוי כאן כותבת, גפני ודרי לא ישבו עם זנדברג, ולא עם רב מיכאלי ואו, אין מצב. צריך לזכור שבעבר ישבו עם כאלה וישבו עם השמאל, אבל יש קצת שוני, רן. אתה יודע, בוא ניכנס לעובי הקורה של הסיפור הזה. צריך לומר שבעבר לא היה הנושא הזה של כל ה... היה, אבל לא כמו היום עם החלטות...
ושבירת השבת, והזהות היהודית, והגיור, והכחות, וכל הדברים האלה, הרבה יותר עמוק מפעם. היום זה חלק מהתפיסה והאג'נדה שלנו. היה פעמיים ממשלות שאני זוכר בחיים שלי בלי חרדים, זה היה פעם אחת תחת ממשלתו של שרון שהביא לנו את הגירוש. גם מפלגת שינוי הידוע של רגע, ופעם אחת, כן, אנחנו מדברים על אותו דבר, ופעם אחת בברית האחים בנט לפיד. זה שתי פעמים שחרדים לא היו בקואליציה. להזכירך, רבין יצא לקמפיין לבחירות, וכל מה שאומר זה תחבורה ציבורית בשבת, תחבורה ציבורית בשבת. הוא לא הביא תחבורה ציבורית בשבת, אבל הוא כן הביא את מרץ לשבת עם החרדים. ולכן, אני לא חושב שמרץ תישאר נאמנה לערכים שלה. אני חושב שהשנאה שלהם כלפי נתניהו וכלפי הימין היותר ביטחוני, היא הרבה יותר גדולה מאשר החשש שלהם לשבת בקואליציה עם החרדים. ואני חושב שאם המפלגות החרדיות יקבלו את מה שרלוונטי להם, אז הם יישבו עם כל אחד מהשמאל. זה כבר קרה בעבר. שוב, אני רוצה להזכיר, מלחמת אוסלו התרחשה בין היתר, לא בגלל, אבל בין היתר, בגלל ששס תמכה בזה. ותשמע, מה יותר מזה? וגפני, עם המון הערכה, חבר כנסת מאוד מאוד מוכשר, חכם, רציני, הוא איש שמאל. הוא איש שמאל ביטחוני, הוא איש שמאל כלכלי, אין לו איזה אג'נדה ימנית. ואני מסכים איתך לחלוטין. לא, ממש עכשיו, אני מסכים רק דבר אחד, שהוא באמת מוטרד מבית המשפט העליון, בגלל שבית המשפט העליון נכנס לעניינים שלו. אבל חוץ מזה, הוא איש שמאל, וכרגע עם נתניהו, מכיוון שזה רלוונטי לאינטרסים שלו. אבל אתה באמת חושב שליברמן, כן, השלט חילוני לא מזגזג, ליברמן לא מזגזג? ליברמן שפעם חשב שהוא ימין, והיום... הייתי את השלט הזה אתמול בתל אביב. עשיתי לפגישה בתל אביב, שלט שם בדרך השלום, בלי כשאתה פונה לדרך השלום, שלט גדול, ליברמן חילוני לא מזגזג. השלט עצמו מזגזג. לא יאמן. מדהים שזה האג'נדה שלו, כי רק לפני פחות משנתיים הוא אמר... הוא דובי הקוטב. רק לפני שנתיים הוא התחיל להסביר כמה הוא מחובר ליהדות וכן הלאה, אבל רק לא עניינים של כפייה חרדית וכן הלאה. אז עכשיו זה כבר לא זה, עכשיו זה חילוני על מלא. אז אתה חושב שליברמן... וכולי משטיסל וכולי וכולי. וכולי וכולי. אז ליברמן לא ישנה את האג'נדה שלו אם זה יקדם אותו פוליטית? מפלגת העבודה, אמיר פרץ, אני מגלח את השפם, לא יושב עם נתניהו, לא ישנו מפלגת העבודה עכשיו תחת מרב מיכאלי, לא ישבו עם המפלגות החרדיות, שלי יחימוביץ' ואריה דרעי הלכו ביחד בצורה מאוד מאוד טובה. וגם מרץ, תמר זנדברג כבר אמרה את זה, ולכן אני צר לי, אני יש לי המון הערכה לחברי כנסת מכל המפלגות, אבל להגיד שאין סיכוי שהשמאל ילך עם החרדים, לא נשמע לי הגיוני, נשמע לי תרחיש לא חיובי, אבל תרחיש שבהחלט יכול להיות, ולכן נראה לי שבהחלט יש לליכוד להיות טיפה מוטרד מהנושא הזה. איך יכול להיות תרחיש כזה שבלי לתכנן שנינו באנו עם כחול שחור? זה לא פעם ראשונה שאנחנו לובשים אותו דבר, כנראה, לא יודע. האווירה של הצפון? האווירה של הצפון, לגמרי, האווירה, מסתכלים על מזג האוויר ומתאימים את עצמנו. אתה יודע, בסטלבט, ברגוע, אנחנו בוחרים צבעים. יותר טוב במצלמה. כן, כי זה צבע יותר בהיר. זה לא עניין של יוצא יותר טוב. אבל אתה רוצה להחליף במשקל גם? טוב, בסדר. עד כאן טוב. שנינו עושים אופניים, אתה נושא אבל קצת כנראה יותר קילומטראז'. מה לעשות? רן בר יושפט, תודה רבה לך על הדברים המעניינים. תודה רבה לכל מי שלקח כאן חלק בתוכנית הנפלאה שלנו והמיוחדת שלנו. נפלא כי זה הכל שלכם, זה מה שאתם אומרים. בגלל זה נפלא. אחרינו מני אסיאג, יום מלא, תוכניות, רווי בחומרים, יהיה מעניין. ביי ביי.